שלום לכולם, אנחנו נשתדל תמיד להתחיל בזמן. אז ברוך בואכם להרצאה השנייה של סדרת ההרצאות על דילמות של זהויות יהודיות במאה ה-21 בקרב יהודי אירופה. וההרצאה הזו שנקראת האם יש דרך שלישית קהילות יהודיות באירופה במאה ה-21 בין ארצות הברית לבין ישראל, ההרצאה הזאת תינתן על ידי פרופסור סרג'יו דלה פרגולה. פרופסור סרג'יו דלה פרגולה הוא פרופסור אמריטוס מאוניברסיטה העברית בירושלים, ואין ספק שאפשר להגדיר אותו כביוגרף הבכיר, הדמוגרף הבכיר ביותר של העם היהודי. במשך שנים רבות היה יושב ראש של מכון אברהם הרמן לחקר יחסי ישראל והתפוצות בירושלים. פרסם, היום נודע לי שזה מאות מאמרים בנושאים האלה, וספרים רבים. השניים האחרונים, או בין האחרונים, ה-Jewish Intermarriage Around the World מ-2009 עם שולמית ריינהרץ, ו-Jewish Demographic Policies, Population Trends and Options in Israel and Diaspora, ספר טרי מהדפוס ב-2011. שימש במשך שנים רבות יועץ בכיר לנושאי תפוצות ודמוגרפיה של העם היהודי לנשיא המדינה, לממשלת ישראל, לסוכנות היהודית ועוד ארגונים רבים. ב-1999 זכה בפרס מרשל ספלר להישגים יוצאי דופן בתחום מדעי החברה מטעם האגודה למחקרים חברתיים של העם היהודי. לפני שנעביר את שרביט הדיבור פרופסור דלה פרגולה, אבקש את פרופסור דינה פורט, שהיא ראש מרכז קנטור לחקר יהודי אירופה בימינו, לברך. בבקשה. תודה רבה, ברוכים הבאים. תודה רבה לפרופסור דלה פרגולה, שאכן הגיע אלינו מירושלים. באמת הסמינר, אנחנו מקווים מאוד שיתפתח, הוא ימשיך בשנה הבאה בעוד שני סמסטרים ונראה גם אחרי כן. אנחנו הולכים ומהדקים שיתוף פעולה עם בית התפוצות, שבו יש כמובן תערוכות, הם רוצים להזמין את משתתפי הסמינר אולי אליהם לתערוכה, סרט, כי הם נקראים מוזיאון העם היהודי והם בית התפוצות. אז שיתוף הפעולה הוא מתבקש, ואנחנו, יש פה נציגות של בית התפוצות, ואנחנו באמת נשמח מאוד לעשות את זה ולגוון את דרכי העבודה, ולא רק את דרכי העבודה, את התכנים ואת הניסיון להשיב ביחד על שאלות שעולות מתוך העבודה שלנו, מתוך עבודתם של חוקרים. פרופסור יוסי איגורני נמצא איתנו, פרופסור בן רפאל מתנצל שהוא לא יכול לבוא, אבל אפשר לומר שיש חבורת חוקרים שנותנת, שמה דגש חזק על השאלה של זהות יהודית. שאלת מי הוא יהודי הרי רודפת ומלווה אותנו כל הימים. זהות יהודית, מי הוא יהודי? כמה יהודים בעצם יש? זו שאלה שאין לה סוף. מי שייך לקהילה? כמה יש שאינם שייכים לקהילה? מי רואה את עצמו איך? בחלקים המרכזיים שבהם מפוזרת היום היהדות או מפוזר העם היהודי? איזה זהויות חדשות אולי מתגבשות וממה הן מושפעות? כל אלה הן שאלות מרכזיות שהן לא רק מרתקות, אלא הן כולן שאלות שבנפשנו, ואנחנו מקווים להמשיך ולדון בהן, אולי גם לפרסם את ההרצאות שניתנות כאן, ואנחנו מזמינים אתכם, מתי התאריך הבא? במאי? ב-4 במאי אתם כבר מוזמנים להרצאה הבאה. תהיינה עוד 2 הסמסטר. אז תודה רבה וכל טוב. להביא לך את זה? מה? ההרצאה האחרונה הסמסטר תהיה של דיאנה פינטו,
שתבוא אלינו מצרפת, היא תדבר באנגלית. דיינה פינטו נחשבת היום לאחת המומחיות הגדולות ביותר, אם אני לא טועה, בתחום יהדות אירופה. אתה מחייך חיוך חשוד. כן? אתה תסביר, אוקיי. תודה רבה. תודה לפרופסור דינה פורט, תודה למרכז קנטור לחקר יהדות זמננו באירופה על היוזמה החשובה, קודם כל על הקמת המרכז, על סדרת הסמינרים, אולי גם על מחקרים עתידיים שאני מאחל שיצאו לפועל. יוזמה מצוינת. חייכתי, תסלחו לי על הגילוי הנאות, אבל דיאנה פינטו תיתן הרצאה שונה מאוד מהרצאתי, והיא בת דודתי הצעירה. אז יש קשר מסוים. כדאי לשמוע את שתי הגרסאות. על כל פנים, כפי שצוין, איך הניווט, הניתוב, זה פשוט יותר, זה פשוט דרך זה, אוקיי. ובכן, כידוע אני עוסק הרבה מאוד במחקר כמותי, במחקר דמוגרפי, ועיקר הרצאתי נוגע באמת להיבטים הדמוגרפיים. יחד עם זאת, השאלות המרכזיות הן כמובן שאלות של מהות ואיכות החיים היהודיים, ואני מקווה שדרך המערכת הנתונים יעלו גם השאלות שעליהן גם נוכל לשוחח בהמשך השיחה היום. הייתי פותח שוב בהתייחסות למה שאמרתי לפני דקה, בעובדה שבימים אלה חוקרים שונים מביטים על יהדות אירופה בתפיסות מאוד שונות, והם מציגים לפנינו תרחישים מאוד שונים. אם אנחנו נסתכל על ספרים ומאמרים נכבדים ש הופיעו במשך מספר שנים, אנחנו נמצא מצד אחד תזה של היעלמותו של היהודי האירופי. פרופסור וסרשטיין כתב ספר מאוד מעניין ומפורט על הנושא הזה. וכנגד זה דיאנה פינטו שכותבת על הרנסנס היהודי ועל העמוד השלישי התומך בעם היהודי. ולכן האלטרנטיבה לשתי הקהילות הגדולות במדינת ישראל ובארצות הברית. ספר מרתק שיצא לפני כמה שבועות ושמשקף יוזמה של קבוצת חוקרים שפרופסור גורני הוא אחד מהם, כלל ישראל, כנס על יהודי אירופה שהתקיים לפני כשנתיים בברלין, מופיע בכותרת המפתה A Road to Nowhere, הדרך לשום מקום. עם סימן שאלה. זה תיקון מקורי שלי. כל הכבוד. אבל אני רוצה לומר שכשאני הוזמנתי לכנס שבו הרציתי, ומאמרי מופיע בספר, הכותרת של הספר הייתה הרגל השלישית, הפילר, the third pillar. כלומר, התחלנו כנס מדעי בינלאומי, מרשים, רב משתתפים, שממנו יצא ספר באמת ראוי, עם כותרת שהיא כולה אופטימיות, ולהפתעתי, אני מוכרח לומר, לא לפי השפעתי, אני רואה שעכשיו הכותרת של הספר נשתנתה מקצה לקצה. על כן, ודאי השאלה המרתקת היא מה קורה, מה ניתן לומר, וברור שהתמונה היא מורכבת, ונשתדל לעמוד על כמה מן היסודות. קודם כל, ברור שהנוכחות היהודית באירופה היא ותיקה מאוד, היא נשתנתה באופן יסודי במהלך הדורות האחרונים, היו תמורות פוליטיות, אבל ממבט הציבוריות היהודית אחרי השואה, אחרי מלחמת העולם השנייה, תמורות מאוד גדולות שבאו לביטוי באופן משמעותי דרך הגירה בינלאומית. מדינות אירופה היו מצד אחד מדינות מוצא של יציאה רבת היקף של יהודים, וגם מדינות קולטות, לא אותן המדינות בדרך כלל, של כמויות מגוונות וחשובות של מהגרים יהודים. אם כן, חשוב גם לומר שמבחינת ההמשכיות של המסד האנושי, של ההון האנושי, של יהודי אירופה, מה שנמצא היום שם הוא לא בדיוק הצאצאים או הילדים של מה שהיה שם לפני 2-3 דורות. כלומר, יש מסה משמעותית, לא בהכרח דרך ההמשכיות הרגילה של מעבר מדור
לדור. ומה שבוודאי ניכר, ואנחנו נראה את הדברים עוד מעט בצורה יותר מפורטת, הוא מעבר הדגש במרכז הכובד, לפחות הכמותי, ממזרח אירופה לכיוון של מערב אירופה. זה תהליך שא' כמובן מבטא שואה, אבל הוא מבטא תהליכים יותר מורכבים של התקופה של עשרות השנים האחרונות, שעליהם אני אעמוד עוד מעט. אם כן, התמורות, גם ברמה בין יבשתית, גם ברמה בין ארצית, וגם לא פחות חשוב ברמה תוך ארצית, תוך כדי סידור של מערך אנושי וקהילתי מגוון, מעניין מאוד. שוב, אני משתדל בשיטות המחקר שלנו קצת לעמוד על ההיגיון הפנימי שלו. ואכן, כאן אחד המפתחות הוא שאחד הגורמים המסבירים את המפה, מפה גיאוגרפית מורכבת ומפותחת ומפוזרת של יהודי אירופה, חייבת להיות בהכרת התשתיות הכלליות, כלומר להשתדל לחבר את החוויה האנושית התרבותית, הקהילתית, החברתית של הקהילות היהודיות בתהליכים כלליים. החיבור הזה הוא מאוד משמעותי וחשוב, אני חושב שהוא עוזר לנו מאוד לפתור כמה תעלומות, אבל גם להעלות תעלומות, כפי שאני מיד אוסיף. כמובן, התהליכים הפנימיים, התהליכים הקלאסיים של הדמוגרפיה, כלומר, מהלך החיים, מחזור החיים, התהליכים של ילודה, של משפחה, התהליכים של מבנה הגילים, התהליכים של התרבות, של החינוך, של הסוציאליזציה הפנים-קהילתית, הם תהליכים מרכזיים מאוד, וגם על אלה חייבים לתת את הדעת. וגם על בסיס מה שאנחנו יודעים, היום אפשר לנסות ולהשליך מגמות ולומר, אם כך וכך, ואם בעיקר הבינונו את ההיגיון של התהליך הקיים, ניתן במידה מסוימת להניח שבעוד מספר שנים או בעוד כמה עשרות שנים התמונה תשתנה. שוב, הכל בהנחה שכללי המשחק לא השתנו באופן רדיקלי, וזה כמובן, זאת כמובן הנחה מאוד חזקה ומאוד בעייתית. אחת השאלות הקריטיות ביותר בהקשר זה, כפי שציינתי, היא התהליך הכללי של היווצרות אירופה המאוחדת. מצד אחד, בלי כל ספק, התהליך של גיבוש האיחוד האירופי, חיזוקו, התגבשותו, התבססותו, השפעתו גם על המדינות הלאומיות, הוא תהליך מאוד, מאוד משמעותי, והוא הולך ומעמיק. בלי ספק, מדינות בהדרגה מבטרות על חלק של ריבונותן ומעבירות אותו חלק לבריסל ולפקידות הבחירה המרכזית, ובמובנים רבים אכן ישנה תחושה של היווצרות מעצמה כלשהי בחלק בעיקר המערבי, מרכזי של אירופה. אולם, כאן ישנה בעיה, וכאן באמת צריכים קצת לחרוג מן השיטה המבוססת והמעמיקה של המחקר החברתי וגם ההיסטורי. פשוט פותחים עיתון, מסתכלים בחדשות, ומי שמסתכל על האירועים של, נגיד, החודש האחרון, ורוצה על בסיס זה להתרשם על איפה אירופה, איפה המעצמה האירופית, איפה האסטרטגיה האירופית, איפה מדיניות חוץ וביטחון של אירופה, דעתי האישית היא שהיא לא קיימת. אני בשבועות האחרונים התרשמתי באופן קשה, אולי אני קצת חשוד, מפני שבתור יליד אירופה ובתור יליד של אחת המדינות שהן קצת מעורבות בתהליכים של השבועות ושל הימים האחרונים, אולי יש איזושהי הטיה. אבל כשאנחנו רואים מול תהליך מדיני ציבורי חברתי משמעותי מאוד שמתרחש כמה מאות קילומטרים מול החוף של אירופה, ושמשנה באופן מהותי את המציאות של כל הים התיכון, שתי מדינות שכנות, שאחת אומרת אנחנו נשלח מטוסים ונפציץ, והמדינה השכנה אומרת אנחנו קודם כל לא נשתתף, אחר כך כן נשתתף אבל בלי מטוסים, אחר כך כן עם מטוסים אבל בלי להפציץ. ואכן אתמול הגו מטוסים של המדינה השנייה, הגו אבל לא ירו מעל שמיים של אחת המדינות שממול. כל זה מצביע על אינטרסים מקומיים, אינטרסים ארציים לאומיים, שהם בדיוק האינטרסים שהיו לפני ההתפתחות של אירופה המשותפת. זה מעורר תהיות קשות מאוד לגבי היכולת של ההתגבשות הזאת. ואני מאוד מדגיש את התשתית הכללית, מפני שכפי שטענתי בקצרה ואטען עוד קצת יותר עם כמה פרטים נוספים, גורלם של היהודים הוא לא
נטול קשר עם גורלה של התשתית המדינית, החברתית, הציבורית הכללית. להפך, הוא תלוי בה באופן מהותי ביותר, ולכן עלינו גם להבין לאן אירופה לפני שנבין לאן היהודים. הכותרת המרתקת הזאת קודם כל חלה על האיחוד האירופי. אני לא מניח שזה נכון, אבל זאת שאלה שניתן בהחלט להעלות אותה. ולאן שהאיחוד האירופי יגיע, כמובן הרבה מאוד יהודים גם כן יגיעו, אם לטובה או פחות לזה. אם כן, אלה מספר הערות כלליות שבעיקר מעלות שאלות. זה אומר שצריכים להיות מאוד מאוד זהירים. אני בעצמי עוסק שנים רבות בתחזיות אוכלוסייה, ואני מוצא את עצמי בזמן האחרון יותר ויותר מסויג ופחות ופחות בטוח מן התשתית, שהיא תשתית סבירה למדי כשעוסקים בתחזית דמוגרפית במרחב יציב. היום המרחב נראה פחות יציב, ולכן צריכים מאוד להיזהר. ובכן, אם כן, כמה מילים על מיקומה של אירופה ויהדות אירופה, עכשיו נעסוק ביהודי אירופה במשך כמה דקות, במסגרת הכללית של העם היהודי. בקצת חוצפה נשחזר את 1,000 השנים האחרונות, לא ניכנס כאן לדיון מתודולוגי על איכות של נתונים. כן, נסתפק בעובדה שניתן לפעמים לתת סדרי גודל שהם מוטים, אבל הם לא מוטים באופן יסודי עד כדי כך שלא ניתן לומר איזושהי אמירה. והדבר החשוב הוא שהאוכלוסייה היהודית בעולם הייתה קטנה למדי במשך תקופה ממושכת. נניח, אם ניקח את הטקסט המרתק של בנימין מתודלה, אנחנו יכולים להגיע למשהו כמו 1,000,000 פלוס מינוס, וזה הסדר גודל שהיה מאות שנים קודם לכן וגם מאות שנים אחר כך. בראשית המילניום השני, כמובן רוב האוכלוסייה היהודית הייתה במזרח התיכון, אחר כך היא זזה מערבה, ובסופו של דבר אירופה המערבית התחילה והייתה לתקופה מסוימת למרכז תרבותי רוחני משמעותי ביותר, עד ש המרכז הכובד במאה ה-16, אולי קצת לפני, אולי קצת אחרי, עובר באופן מאוד משמעותי לכיוון של מזרח אירופה. אם כן, בדיאגרמה הזאת אנחנו רואים את הקו העליון, הקו הכהה העליון, שמתאר פחות או יותר את האומדנים של האוכלוסייה היהודית בעולם, בצבע כהה, אבל צמוד לו מאוד הצבע הוורוד, שהוא מתאר את ההתפתחות של סך הכל יהודי התפוצות, שעד להקמתה של מדינת ישראל בחלק האחרון של הדיאגרמה למעשה מאוד מאוד חופף. והקו השלישי מלמעלה כהה גם הוא, יותר נמוך, הוא הסך הכל של אירופה. אם כן, יהדות עולמית שהיא הופכת להיות בעיקר יהדות אירופית, מן היהדות המזרח תיכונית הקדומה, ובקו האדום בעיקר יהדות מזרח אירופית. במילים אחרות, הצמיחה של העם היהודי והצמיחה של יהדות אירופה הייתה במהלך המאות, בעיקר 18-19, ראשית 120, תהליך שהתפתח באירופה, באירופה המזרחית. בעיקר התהליכים של הצמיחה המהירה מוסברים על ידי צירוף מעניין של משתנים תרבותיים פנים יהודים ושל משתנים של ריבוד חברתי ושל תכונות במבנה של האוכלוסייה היהודית. אגב, חלק מן התכונות האלה הן רצוניות, כפי שכמובן אנחנו יודעים מן התהליך ההיסטורי, חלק הן כפייה מבחוץ שיוצרת אפקטים לפעמים לא צפויים. לפעמים הכוונה של הגורם שפועל מבחוץ הוא ליצור נזק לציבור היהודי, אבל באופן פרדוקסלי ועקיף לפעמים יוצר גם איזשהו יתרון יחסי במערכת הכלכלית במערכות שונות. ולכן הצמיחה הדמוגרפית של האוכלוסייה היהודית באותה תקופה של הצמיחה המהירה הייתה הרבה יותר חזקה ומהירה מאשר באוכלוסייה הכללית. כתוצאה מכך, משקל היהודים מתוך כלל החברה גדל. לזה יש כמובן היבט פנימי שניתן להגדיר אותו כחיובי. אם אנחנו אוהבים את הקולקטיב היהודי, הקולקטיב היהודי צומח, הוא גם תופס אחוז גדול יותר מאשר סך הכל החברה באותם המקומות. זה יוצר
לחץ משמעותי באינטראקציה בין המיעוט היהודי, שהוא גדל בתוך מערכת שלא ממש אוהבת אותו, ולכן הלחצים והמתחים הם גדולים והולכים. התוצר של זה כידוע הוא שלקראת המחצית השנייה של המאה ה-19, לקראת סוף המאה ה-19, בראשית המאה ה-20, גלי הגירה משמעותיים ביותר עזבו את מזרח אירופה, ולכן כפי שאתם רואים נוצר פער בין המשך גידול לאירופה שם בכהה באמצע, שהוא ישנו אבל לא כל כך דרמטי לעומת התקופה הקודמת, לבין המשך הצמיחה הכללית בקו הוורוד שמבטא בעיקר את הצמיחה במקום האחר, שהוא בעיקר צפון אמריקה, במידה מסוימת אמריקה לטינית ואזורים אחרים שמעבר לים. המנוע של התהליך הזה הוא מנוע אירופי, המימוש הוא מתקיים כבר מחוץ ליבשת האירופית. כן, אלה מספר תהליכי מסגרת שחשובים לנו. דבר האחר, אחרי השואה, הנפילה הדרמטית היא כמובן ידועה לנו ומוסברת, אבל אחרי מלחמת העולם השנייה, אנחנו רואים פה שני קווים שדווקא הולכים לשני כיוונים שונים. הקו הוורוד, כלומר סך הכל התפוצות, יורד, בעיקר יורד באופן דרמטי הקו הכהה שהוא מבטא את הסך הכל של אירופה, ובעיקר הקו האדום שמבטא את מזרח אירופה מתוך סך הכל אירופה, אבל העם היהודי גדל. גדל במקצת, לא באופן דרמטי ביותר, וסך הכל העומדנים רחוקים מאוד מלשחזר את הנתונים שמלפני השואה. היום אנחנו מדברים על כ-13.5 מיליון יהודים, לעומת ה-16.5 פלוס מינוס שהיו קיימים לפני השואה, כ-11 מיליון עם תום השואה. אנחנו רואים שהגידול הזה קיים, הפער כולו מוסבר על ידי ההתפתחויות בחברה הישראלית. אם כן, ישנו מנוע חדש, שאני עוד אתייחס אליו קצת בהמשך, שמספק את כל הצמיחה, כל היתר נסוג, האוכלוסייה הישראלית גדלה. וכדי לחזור לנקודתנו, שני הקווים של אירופה, הקו האדום שהוא מזרח אירופה והקו הכחול למטה שהוא מערב אירופה, תופסים נפח הולך וקטן. יש דה-אירופיזציה של העם היהודי, בעוד שכל הצמיחה הייתה בעיקר תופעה של יהדות אירופה, התהליכים האחרונים מתקיימים באופן משמעותי מחוץ ליבשת אירופית. זה לא אומר שמבחינה ערכית, מבחינה של איכויות החיים היהודיים, השיח היהודי הפנים אירופי, אירופה היא גורם שולי, לא, בוודאי שלא אתען את זאת, אבל במערך הכולל של קהילות ציבורים יהודים שונים, משקלה של אירופה הגיע היום למעמד שהוא נמוך מאוד, והוא בסך הכל עולה במקצת על 10% מכל יהודי העולם, כן? בעוד שבעבר זה היה יכול להיות 90% או יותר. כן? תמורה מאוד דרמטית שצריכים להיות מודעים לה. בהסתכלות קצת יותר מפורטת אל תוך ההיסטוריה הדמוגרפית, שוב, ארוכת הטווח של אירופה עצמה, אם אנחנו נפרק את אירופה כאן לשישה או שבעה אזורים בסיסיים מבחינת הסמיכות של מדינות שיש ביניהן קשר מסוים, אנחנו רואים כמובן את התופעה שכבר ציינתי אותה, הצמיחה המדהימה של המשטח האדום, שהוא כולל את המדינות של אותה הטבעת העיקרית בין הים הצפוני לבין הים הדרומי, בין הבלטיקום לבין ים השחור וגם הים התיכון, כלומר כל אותן המדינות שבמונחים של היום, אני כאן מתייחס בפירוש למונחים וגם בניסיון לתחם את הגבולות של היום, פולין, רוסיה, אוקראינה, מדינות הבלטיקום, רוסיה הלבנה וכולי, כל זה הוא באמת מה שקרה באופן דרמטי, הוא גם האזור שספג באופן יותר דרמטי את הפגיעה של התקופה הקשה של השואה, אבל כפי שניכר בחלק האחרון של הגרף, הוא גם החלק שמאבד גובה, ובהחלט כתוצאה של חלק של התהליכים שכבר ציינתי, לרבות הגירה בינלאומית. בחלק התחתון של הגרף, אזורים שונים של המערב, האזורים השונים של המערב הם הרבה יותר יציבים, גם מפני שהצמיחה המוקדמת הייתה הרבה יותר נמוכה, וגם מפני שהסבל שהיה קשה ומשמעותי בתקופת מלחמת העולם השנייה והשואה יחסית למתרחש באזורים אחרים הוא קצת פחות מורגש,
וגם מפני שבשנים האחרונות למעשה כל הצמיחה מתקיימת בדיוק באותם הצרכים, אם ישנה צמיחה. אנחנו רואים לאט לאט צבעים חדשים, התחלת הבהיר למטה הוא צרפת, שהיסטורית הייתה מקום מאוד זניח מפינה כמותית, אבל הופך להיות בהדרגה המקום השלישי בעולם אחרי ארצות הברית ואחרי אחרי מדינת ישראל ואחרי ארצות הברית, אני מוכרח לומר, לפי הסדר. אנחנו גם רואים את עלייתה של יהדות גרמניה ומרכז אירופה במדרגה השנייה שגדל ואחר כך קטן. אנחנו רואים את היציבות בדורות האחרונים של יהדות האיים הבריטים. בקיצור, יש באמת שני סיפורים שונים לחלוטין בחלקים הבסיסיים של מערב מול מזרח. לזה עוד כמה מילים בהמשך. אבל איננו יכולים להמשיך בלי לומר איזושהי מילה על הקהל שאנחנו מדברים עליו. השאלה הזאת כלל איננה פשוטה, וכאן אני רוצה בקיצור להצביע על קצת מן הדילמות וההתמודדויות שחוקר במדעי החברה חייב לעמוד בפניהם כשהוא בא לנסות וליצור איזשהו פרופיל כמותי של קהילות יהודיות. קודם כל צריך להבהיר ההבדל הבסיסי בין גישה אופרטיבית כפי שמתאימה למדעי החברה לעומת גישה נורמטיבית כפי שהיא מתאימה למשפט או לחקר ההלכה. מדובר כאן על שתי גישות שונות. המשפט אמור לתת תשובות מובהקות ותשובות אבסולוטיות מוחלטות. במדעי החברה יש איזושהי מידה מסוימת של אי-ודאות, ישנה סטיית תקן, ישנם טעויות, לוקחים את הדברים כמגמה, אבל לא כדבר שהוא בטוח. ובקרקע הזאת אנחנו נמצאים. בעיקר כשאנחנו מדברים על מחקר אמפירי, שבו האפשרות להצהיר מי אתה המרואיין היא בידי המרואיין. אין בידי כלים כדי לכפות זהות על מישהו שאני מדבר איתו במסגרת של מפקד אוכלוסין או במסגרת של סקר. התשובות שאני קולט, אני כמובן באופן מתוחכם יכול לאבד אותן, אני יכול לשאול עוד שאלות, אני יכול בהחלט לשפר את כלי הקוגניציה שלי, אבל לא מעבר לנכונותו של אדם לגלות את האמת שלו. ואגב, האמת הזאת, כפי שאנחנו רואים במחקר של השנים האחרונות, פחות ברורה למשיב עצמו. לפעמים אנחנו מקבלים על ידי אותו משיב תשובות סותרות אם אנחנו נראיין אותו ביום שני או ביום חמישי, ואני מדבר על דבר אמיתי שקרה לנו. לכן חייבים לראות את המגמה יותר מאשר הפרט הקטן. עכשיו פה יש שלוש דוגמאות של הגדרות, וזה מצביע על המתח המרתק של מי שמנסה ליצור כימות של הנתונים. קודם כל, חוק השבות הישראלי, שהוא מבוסס על גרעין הלכתי, אבל עם פיתוח נוסף סביבו, אומר שיהודי, מי הוא יהודי לפי חוק השבות, שהוא כמובן אחד מהחוקים הבסיסיים של מדינת ישראל, אדם שנולד לאם יהודיה, אם כן מקבל את ההלכה, או שנתגייר, בלי לפרט מה זה גיור ומי גייר, ועל זה כמובן מערכת מאוד מאוד מסובכת של אי-הסכמות עד לבית המשפט העליון. ואין לו דת אחרת. אין לו דת אחרת, זה לא ממש ההלכה. זאת קביעה של בית המשפט העליון הישראלי, במקרה המפורסם של האח דניאל. ולכן כאן ישנו גרעין הלכתי, אבל עם תוספת של סמכות אזרחית עליונה של מדינת ישראל, וזה בהחלט מתחיל לומר שיתכנו אנשים שיגידו, לא, מי שהוא יהודי, נולד לאם יהודיה, ויש לו גם דת אחרת, אותו אדם הוא יהודי. ואני מזכיר לכם שבפסיקה המפורסמת של האח דניאל, פסק המיעוט אמר שאח דניאל זכאי לחוק השבות מפני שהוא יהודי, אבל היה רוב שסבר אחרת. המיעוט היה דתי, בדיוק. הדבר המרתק, אותם השופטים שהיו נניח כובשי כיפה, הם הצביעו עם המיעוט. בארצות הברית, במחקר הגדול האחרון שנעשה ב-2001, ועדה, אתם יודעים מה עושה ועדה כשהיא מתכנסת וקובעת הגדרות, החליטה שיהודי, המחקר הגדול, NJPS עומד כ-National Jewish Population Survey, זה מחקר מאוד יקר, מאוד, מאוד מפורט וחשוב, שמומן בעיקר על ידי איגוד הפדרציות היהודיות בארצות הברית,
שגם קצת השפיע על ועדת המומחים שהחליטו מי בסופו של דבר צריך לספור כיהודי, קבעו שכל מי שאומר שהדת שלו יהדות, או מי שהוא יהודי ועוד משהו, או שאין לו דת ויש לו לפחות הורה אחד, ולא חשוב אם האב או האם, או גדל כילד יהודי, או שיש לו דת לא מונותאיסטית אחרת, למשל הוא בודיסט, אבל לא מוסלמי ולא נוצרי, ויש לו לפחות הורה אחד, ואולי גדל גם כילד יהודי. אתם רואים לאן אנחנו מגיעים. אפשר לפרק את כל המרכיבים האלה ולתת תג של כימות על כל אחד מהם, אבל ברור שאנחנו התרחקנו מרחב רב לעומת ההלכה, הגענו להגדרה אופרטיבית. אני, אגב, אני מוכרח להודות שוב למען גילוי נאות, הייתי בחדר, אני הצבעתי נגד, אני חשבתי שאני לא כל כך שלם עם ההגדרה הזאת, אבל הרוב קבע, ועל כן הגענו למסקנה שבארצות הברית יש 5.3, כלומר 5,300,000 יהודים באותו יום, ב-2001, על פי ההגדרה הזאת. אם אני משנה את ההגדרה, יהיו לי יותר יהודים או פחות יהודים כמובן. ותשמעו מה אומר מר סטנובסקי, שהוא אחד מהמנהיגים של למעשה איגוד האקוויוולנט של הקונגרס היהודי לשעבר הסובייטי, Euro-Asian Jewish Congress. מר סטנובסקי, שוב, עסקן בכיר ברוסיה, אומר שהוא נוטה להסכים עם הרבי מלובביץ', רבי מנחם מנדל שנרסון, זיכרונו לברכה, שהאמין שלא יהודים לפי ההלכה באופן בלתי נמנע יתערבו עם העם היהודי, ולכן להבדיל ביניהם לבין אלה שאיתם הם מחלקים את גורלם, זה דבר שפשוט הדת לא סובלת אותו. זה אומר שדרך נישואים של יהודים ולא יהודים אנחנו יוצרים אינקורפורציה של כל האחרים, וכולם שותפים לגורל אחד. אני מזכיר לכם שהרב מלובביץ' שוב זל פעם טען שיש 11 מיליון יהודים בברית המועצות. הדבר הזה עורר תהיות אצל אלה שמכירים מפקדים ומקורות מחקר שגרתיים, אבל לא לגמרי נטול אמת כלשהי, אם אנחנו לוקחים בחשבון עשרות דורות של אנשים ששם היו פעם קשורים ליהודי כלשהו. אם כן, מה עושים כאן? הדרך לא פשוטה, ואני כאן... הלא יהודי חולק את הגורל של היהודי, ולכן הוא יהודי. ולא ההפך. ולדעתו זה לא ההפך. אפשר רק להיכנס, לא לצאת. זאת ההנחה של הרב זל, עם זל, אני לא בטוח. אני לא בטוח. אבל זה לא שייך. ספק. כן, אבל פה מדובר על הרחבה ש... אגב, אנחנו יכולים לעסוק, אבל זה לא המקום, לא הזמן, לעסוק בהחלט במחקר אחר, כמה אנשים הם ממוצא של אנשים שאי פעם היו יהודים. נלך אחורה לאימפריה הרומית, ניקח את כל הקונברסוס שנמצאים במיליונים באמריקה הלטינית ובדרום אירופה, ובוודאי נגיע לעשרות, אולי מאות מיליונים של בני אדם. הדבר הזה עובדתית הוא נכון. אני כמובן יכול להעלות את השאלה לדיון מה הרלוונטיות הציבורית החברתית ועכשווית של השאלה הזאת. אם כן, אפשר בהחלט לעסוק במחקר נרתק, ובסופו של דבר כאן יש גם מסקנה חשובה. מחקר עושה מה שמבקשים ממנו לעשות. ההגדרות קובעות במידה משמעותית את התוצאה. לא מעט הגוף המממן הוא זה שקובע את התוצאה, מפני שהצרכים של מדיניות של אותו הגוף הם תואמים הגדרה מסוימת, וזה באמת מה שקרה בחלק המרכזי של השקף. בבקשה. ההגדרה הזאת האחרונה, כן, היא נכונה היום בארצות הברית, ופה לא נחשב, כי קהילות רפורמיות וקונסרבטיביות שמנסות... כן, אבל לא... כן. לא עד כדי כך, לא עד כדי כך. הקהילות הרפורמיות והקונסרבטיביות הן לכל דבר קהילות הלכתיות, יש להן הלכה עם מגבלות. ההלכה קצת שונה לעומת ההלכה האורתודוקסית, אבל הלכה בכל זאת, כן? לכן יש אם יהודיה,
וזה כלל, יכול להיות אב יהודי, אבל זה גם כלל, אבל לא יכול להיות, נגיד, נהג מונית יהודי, זה לא קשור, צריך להיות בכל זאת תהליך שהוא תהליך עם כללים, ויש כלל שצריכים לכבד אותו. בוודאי שיש חילוקי דעות משמעותיים לגבי הכלל, וכאמור, גם בארץ בית המשפט העליון עוסק בזה. עכשיו, כדי להשתדל לעשות קצת סדר בקיצור, אנחנו חייבים להגיע למסקנה שיש דרכים שונות להגדיר קהל רלוונטי למחקר, שיש בו נגיעה רלוונטית ליהדות. ואני מגדיר את הליבה, מה שבאנגלית נקרא core, את כל אלה שנמצאים בחלק המקווקו במרכז של הציור הזה, אנשים שאומרים, אני יהודי, מקבלים אותם בלי לבדוק מעבר להיענות, אני מניח, האמיתית הזאת. כל מי שהצטרף ליהדות, שבאנגלית באמריקה נוהגים לקרוא להם Jews by choice, הם בחרו להצטרף לקהילה היהודית, ואם כן, זה הקומפלקס שכפי שאמרתי בערכים של ארצות הברית, סדר גודל של כ5.3 מיליון, תכף נראה כמה נתונים גם במערב אירופה ובמזרחה. יש בנוסף משטח שנקרא enlarged בצהוב, קו כזה ירקרק שמשקף את כל היהודים, יהודים לשעבר, שעברו לדת, לאמונה אחרת או לקהילה אחרת, וכל בני הבית הלא יהודים שסמוכים לאותו שולחן. זו בהחלט אוכלוסייה רלוונטית, מפני שביום יום זה מה שאנחנו רואים. אנשים שנשואים, יש להם ילדים משותפים, הם מנהלים את הכלכלה ואת החיים האפקטיביים שלהם במערך אחד, ולכן יש בהחלט חשיבות לראות מה הדינמיקה הפנימית של המורחב. אם כן, המורחב הוא כל מי שחי במשק בית, שבו לפחות אדם אחד הוא חלק של הליבה, בין אם בן אדם הוא יהודי או לא יהודי. ובסוף ישנו מגל נוסף שהוא חוק השבות, ואני מניח שכולנו יודעים שחוק השבות שציינתי אותו קודם מגדיר באופן עוד יותר רחב את הזכאות, כלומר יהודי, ילד של יהודי, נכד של יהודי ובני זוג של כל אלה, בין אם יהודים או לא יהודים. כאן אם כן הוספנו עוד דור, והוספנו גם הסתעפות צדדית, כפי שבצורה כמובן מאוד חלקית, הציור הזה מצביע, הגלעין הוא יותר קטן, המורחב יותר גדול, וחוק השבות מגדיר אוכלוסייה שהיא בהחלט עוד יותר רחבה. עכשיו, לפני שנראה כמה דוגמאות, בכל זאת השאלה המאוד משמעותית שאנחנו חייבים להתמודד איתה היא, מה קורה מפנינת התמורות בין דור לדור, והאם התהליך הזה בגדול נראה לנו במצב של רווח או במצב של הפסד. לדעבוני, אין כל כך הרבה נתונים שמאפשרים מעקב בין דורי, אבל נתון אחד שדווקא תערכו הרשויות של מפקד סקוטלנד, שהוא חלק של הממלכה המאוחדת, אבל יש לו לשכה לסטטיסטיק נפרדת, הם שאלו שאלה מאוד מעניינת, כלומר, מה הייתה ההשתייכות הדתית בעת הלידה, מה היא ההשתייכות הדתית היום. אז אני נותן כאן רק דוגמה, לא מפני שהדוגמה היא כל כך חשובה מפינה כמותית, כי אנחנו מדברים על פחות מרבבה של אנשים, אבל המודל הוא מעניין. אם כן, יש אנשים שבחלק המרכזי נולדו כיהודים, והם גם יהודים היום, העיגול המרכזי, זה החלק היציב, בחלק התחתון, אנשים שנולדו כיהודים, אבל היום מצהירים שאינם יהודים עוד, או מפני שיש להם דת אחרת, או מפני שאין להם כל דת. ובחלק העליון, אלה שלא נולדו כיהודים, אבל היום כן יש להם דת יהודית, או מפני שהייתה להם דת אחרת, או בכלל לא דת. כלומר, זה בעצם יישום אחד לעומת הציור הקצת תיאורטי שראינו קודם. והמסקנה כאן היא לא כל כך פשוטה, מפני שאנחנו רואים שאם נקרא את הנתונים, יש בסך הכל יותר אנשים שהם היום לא יהודים, אבל היו יהודים בעבר, מאשר כאלה שלא היו יהודים בעבר והם יהודים היום. כלומר, במאזן הנטו בין הכניסות והיציאות, המקרה הזה מצביע על צמצום שהוא במספרים אולי כ-1,000 אנשים, אבל יחסית לאוכלוסייה מדובר על פער של כ-15%.
אינני בא לטעון שזה מייצג את כל אירופה, אני רק יכול לומר, זה המקרה היחידי שבו אני יכול להציג דף חשבונאות מסודר ורשמי של כל המצבים, הוא דווקא מסתיים בהפסד נטו לצד היהודי. אני מניח אישית שאכן זה מייצג הרבה מאוד מציאויות רחבות יותר, כן, אבל אני לא יכול לומר את זה בביטחון מוחלט. עכשיו, כמה דוגמאות של אותן ההגדרות, לא ניכנס כאן, יש הרבה מאוד מספרים, ומי שירצה יקבל את המצגת בסוף, אבל אני רוצה לתת כמה דוגמאות של מדינות, ומה קורה כשאני מתבסס על מקורות שונים, שוב, כדי לומר איך החיים לא כל כך פשוטים. במספר מדינות יש מפקד. המפקד הלאומי, שנעשה דווקא בלא מעט מדינות, בסיבוב של השנים שמסביב לשנת 2000, ובקרוב סביב ל-2010, לפני ואחרי, יהיה סיבוב שני ונוסף, נותן נתונים מסוימים. אנחנו גם יודעים שיש נתונים של הקהילות היהודיות, וגם כאלה שמעדיפים לא להצהיר על זהותם היהודית בעת של מפקד. ולכן אנחנו מגיעים לנתונים שבהם כתוב core, כלומר הליבה, אוכלוסיית היהודית הליבה, הנתון. הנתון לעתים קרובות הוא יותר גדול, אם כי לא תמיד, זה תלוי קצת בשנה שבה אנחנו מתייחסים, לעומת הנתון המפקדי. ניקח למשל מקרה מעניין בהונגריה. בהונגריה יש ויכוח מאוד גדול, האם יש 200 אלף יהודים, או 100 אלף, או 50 אלף, אבל קודם כל, 13,000 יהודים תרחו לומר שהם יהודים. זה הדבר האחד שממנו צריך לצאת. לא יכול להיות פחות מזה. אם זה מגיע למספרים הרבה יותר גדולים, כפי שקולגים בכירים ורצינים טוענים, זה פתוח לוויכוח. בשורה ההונגרית, אני נתתי את דעתי, כ-50,000 בכלים שציינתי קודם, הליבה, אבל כ-100,000 אם נוסיף את כל בני הבית הלא יהודים, ואולי כ-150,000 זכאי חוק השבות, אם נצרף נכדים ובני זוג של נכדים, ובלי להגיע לנין, כן. זו דוגמה אחת. דוגמה... זה אומר שרק ה-13,000 רואים... הם הצהירו, לא, זה לא שהם רואים, אבל הם תרחו לענות יהודי בשלון מסודר של מפקד. וכך מדינה אחרת ברוסיה, רוסיה יש נתון מפקדי שהוא יותר גבוה לעומת הנתון של הליבה, פשוט מפני שעברו בערך 8-9 שנים, והמספרים שם הולכים וקטנים, כפי שעוד נראה בעוד כמה רגעים, אבל שוב, הנתון של הליבה כפול כל בני הבית הלא יהודים, שהם בערך אותה כמות, אפשר לומר את זה בעברית פשוטה, חבר מביא חבר, אחד על אחד, 50% נשואי תערובת או יותר, זה אומר שעל כל אחד יש אחד, פלוס עוד נכד, חבר מביא חבר מביא עוד חבר, אפשר להכפיל את הנתון הריאלי כפול 3 ומגיעים לאוכלוסיית חוק השבות. וכך ניתן להתחיל קצת לשחות ביער המסובך הזה, אבל הנקודה המרכזית, כמובן אני לא רוצה לטרוח את הציבור עם יותר מדי פרטים, הנקודה המרכזית היא זאת, הווה, נעשה מאמץ להגדיר את ההגדרות, נעשה את זה בצורה קוהרנטית ואחידה, ואז נשווה נתונים כל אחד על פי הגדרה מסוימת, אבל נימנע מלערב סוג מסוים של הגדרה כאן וסוג אחר של הגדרה שם, ולדאבוני זה מה שקורה בדרך כלל, בדיווחים של העיתונות, גם בדיווחים של הרבה מאוד מוסדות יהודים מכובדים, נוקטים במספרים שהם לקוחים מכל אחד מהטורים ומהעמודים, מהעמודות השונות של הלוח הזה, זה בהחלט לא מאפשר הבנה של התהליך. אני שוב טוען, יותר מאשר הנתון חשוב התהליך. ולגבי התהליך יש לי עוד כמה הערות. בקיצור, אנחנו רואים כאן באמת את הסינתזה של מה שקרה ב-40 השנים האחרונות. יציבות בסיסית במשטח של 15 המדינות הבסיסיות של האיחוד האירופי. ירידה מאוד דרמטית במדינות של ברית המועצות לשעבר. כמות מאוד זניחה של מדינות מערב אירופיות שאינן חברות באיחוד האירופי, וירידה גם די משמעותית, אם כי במספרים יותר קטנים, בקרב מדינות אחרות במזרח אירופה ובבלקן. אם כן, כאן באמת בין 1990
70 ל-2010, כאשר הרגע הקריטי, כפי שכולנו יכולים לדמיין אותו, הוא נפילת חומת ברלין, סוף 1989, רגע שבאמת מסמן את קו פרשת המים בתהליך ההיסטורי של התמורה הגיאופוליטית האירופית. הדגש עובר דרך יציאה המונית רבה לארץ, רבה גם ליעדים אחרים, ואם כן מתהפך האיזון האירופי. מערב אירופה הופכת להיות בהחלט המובילה בתהליך הזה. עכשיו, דבר נוסף שכן מצביע על מהירות השינוי, ואני לא בטוח אם אנחנו מספיק מודעים על מהירות השינוי, אנחנו מדברים על אירופה, מדברים על מושגים שלכאורה הם מושגים סטטיים, כאילו ידועים מראש, מובנים אליהם, כן? אבל לא כך. המפה הגיאוגרפית נשתנתה, שוב, באותם 40 השנים האחרונות, באופן כזה שסדרי גודל של קהילות, הסידור מבחינת הגדול ביותר, השני, השלישי בחשיבותו, ובכלל תמונת המצב, הם מייצגים היום אירופה שונה לחלוטין לעומת מה שהיה. אינני בטוח, ואולי הנוכחים ירצו להעיר, אם אנחנו מודעים כמה אדיר ומהפכני היה העידן שחיינו אותו במספר עשרות שנים, בלי לדבר על שתי הנקודות הקריטיות, שואה, עצמאות מדינת ישראל. אני מדבר על 40 השנים האחרונות, שכפי שאני רואה כאן באולם, אני חושב שכולנו חווינו אותן, ונראה לנו שזה אמש, כן? אחרי מלחמת ששת הימים. סדר גודל שונה לגמרי, מדינות נעלמות, מדינות עולות, וגם מתהווה עוד תהליך, הסך הכל יורד באופן משמעותי. ב-1970 היו בכל אירופה למעלה משלושה מיליון יהודים, היום יש כחצי מזה, בעיקר בגלל היציאה ממזרח אירופה. הריכוז באותם עשר המדינות העיקריות שאני מציג כאן, מתוך כ-50, 40 עד 50 מדינות גדולות וקטנות שיש באירופה, הולך וגדל. למעלה מ-90% נמצאים במדינות העיקריות, אבל למעשה כמעט חצי נמצאות בארבע ובחמש המדינות העיקריות. התרכזות יותר ויותר במספר קטן וקטן, קטן והולך של מדינות. לזה יש בלי ספק השלכה משמעותית ביותר לחיי התרבות, לתשתיות האנושיות, לחיי המוסדות. על נצור מול שם, כותרת, תג המגדיר שם של מדינה. צריכים לשאול את השאלה מה יש מאחוריה, וכאן באמת התמורות הן מדהימות. אם כן, צרפת היא היום המקום הגדול ביותר באירופה, אחריה במרחק מסוים אנגליה, אחריה רוסיה, אחריה גרמניה, שבעצם בא משום מקום. ב-1970 גרמניה לא הייתה אחת מעשרת הקהילות היהודיות הגדולות באירופה, אבל תוך כדי קליטה של הגירה, בעיקר מרוסיה וברית המועצות, גרמניה היא היום גורם משמעותי בזירה. מדברים, עכשיו אני אגלה לכם, אני מעז לומר על עצמי שאני משתדל להיות אמין ואובייקטיבי, כן, אבל זה לא אומר שאני פופולרי. כשאני מציג את הנתונים האלה, יש התקפה רבתי מכל הנציגים. אני אגב בשבוע הבא צריך לתת הרצאה בבודפשט מול הקונגרס היהודי האירופי, שהיושב ראש שלו הוא מר קנטור, שעל שמו המרכז שלנו כאן. כל הנציגים טוענים שהמספרים שלי הם נמוכים מדי. כי כל אחד חושב שהוא יותר גדול ואחרים יותר קטנים, כי זה ייתן לו יותר צירים במועצת הקונגרס. אבל ברגע שכולם הם יותר קטנים, מועצת הקונגרס נשארת בדיוק באותו הרכב. אז בסופו של דבר, עם הגדרה שהגדרתי אותה כהגדרת הליבה, לא חוק השבות, חוק השבות זה סיפור הרבה יותר רחב, ה-600,000 נכנסים להגדרה של המורחב, כולל, אני מכניס 150,000 חברי משק בית לא יהודים, או 120,000, אני מגיע בקלות ל-600,000. אני כאן מעוניין לבדוק על איזה בסיס נבנה המספר הרחב יותר. עד כמה שאני יודע, פה שנתונים לא מקומיים. משם מספר היהודים בצרפת, לפי
גדל. הוא לא היה 600, אף פעם לא היה, לא. עשינו מחקרים, נבדקו, בצרפת נבדקו הדברים, זאת המציאות. המספרים גדלו, ובצרפת, בשנים האחרונות, מתקיימת הגירה שלילית משמעותית. אם אני יודע, למשל, ש-30 אלף יהודים עלו לארץ, נגיד, ב-15 השנים האחרונות, אז אין לי שם 30 אלף יהודים. כן? וזה מסביר לי מדוע יש היום פחות מחצי מיליון. היה יותר מחצי מיליון, אבל אני לא יכול לספור פעמיים את אותו בן אדם. אם האדם השתקע בקבע, יש לו דירה, עבודה, פחות או יותר סידור חיים, יציב במדינה החדשה, אז יש להניח שהוא לא נמצא שם. לא במובן שהוא ניתק לחלוטין את הקשר האינטלקטואלי, ואפילו אין לו נסיעות דחופות למקום, זאת לא הנקודה, אבל צריכים בכל זאת להכריע באיזושהי צורה. עכשיו, שוב, מספר הערות על הקשר בין התשתית היהודית לבין התשתית האירופית. ראו, זאת מפה כללית של אירופה, שמצביעה על רמות ההתפתחות הכלכלית. פה מדובר על התלג לגולגולת, כלומר התלג, התוצר הלאומי לגולגולת, במדינות ובפרובינציות השונות של אירופה. ובאופן בסיסי בירוק הרמות הגבוהות ובאדום הרמות היותר נמוכות. ואם כן, מסתמנת גיאוגרפיה כלכלית, התפתחותית, שבה כמובן חלקים מסוימים במרכז אירופה הם העשירים יותר, חלקים אחרים במערב די מבוססים, חלקים במזרח אירופה עדיין תרם, ואולי בעתיד, אבל עדיין רחוק אותו עתיד, הגיעו לאותה הרמה. אם כן, זה יוצר רמה של מין כדאיות להישאר או לעזוב אך ורק על בסיס שיקולים של רווחה כלכלית והתבססות של המערכת הציבורית במונחים של הכנסה, של תשתיות, של פיתוח כלכלי. אם זה הרקע הכלכלי, אני שאלתי את עצמי מה הקשר בין הנוכחות של יהודים לבין התשתית הכלכלית, ואני מיד אסביר את הגרף הזה. בגרף הזה יש שני צירים, הציר האופקי, מגדיר את רמת הפיתוח של המדינה, כל נקודה היא מדינה, יש בערך 50 יחידות מדינתיות באירופה מערבית ומזרחית, המספר למטה מצביע על איזשהו מדד, הערך העליון הוא 1 במצב אידיאלי של בריאות הציבור, רמת השכלה ורמת הכנסה במונחים ריאליים, כלומר על פי כוח הקנייה של המטבע במקום. אם כן, ככל שהולכים לכיוון המדד היותר גבוה, רמת הפיתוח של אותה המדינה הוא יותר גבוה. וזה משקף את המצב של אותו מדד, HDI, פירושו The Human Development Index, וזה מדד שהאומות המאוחדות וה-OECD משתמשים בו, מדד פשוט אבל בהחלט יעיל. בציר האנכי, לעומת זאת, אחוז שינוי האוכלוסייה היהודית, בפחות או יותר 35 עד 40 שנה בין 1970, כלומר בתאריך שהוא סמוך למדד של פיתוח המדינה לבין ימינו. ונשאלת השאלה, האם יש קורלציה בין הנטייה של יהודים להישאר או לעזוב מקום מסוים ורמה התפתחותית של אותו המקום? ובאופן מאוד פשוט, כשמסתכלים על הגרף הזה, רואים שככל שרמת הפיתוח יותר גבוהה, כלומר הנטייה לכיוון ימין של הציור, הקו עולה, כלומר רמת ההישארות, רמת הצמיחה, או לפחות אי רמת הירידה של האוכלוסייה היהודית ניכרת. כלומר, ככל שיותר טוב, יש יותר משיכה ליהודים. זה נשמע מאוד טריוויאלי בינינו לבין עצמנו, אבל חשוב מאוד להתחיל לבסס את המחקר על החברה היהודית על פרמטרים שהם פרמטרים עובדתיים. אני חושב שגם אולי מרקס אמר את זה ואולי אחרים אמרו את זה, אבל בשיח הקהילתי בגרמניה, עכשיו גרמניה היא דבר מאוד מעניין. אתם רואים שם למעלה תצפית אחת מאוד חריקה, זאת גרמניה. גרמניה היא המקום שמצד אחד הוא מקום די מפותח, לא רע, והמקום גם שמשך יותר מכולם. אני לא רדוקטיביסט ולא דטרמיניסט, אבל אני אומר, יש קשר מסוים בין העובדות החומריות של תשתיות, של
לפחות תדמית של הזדמנויות מבחינת הצמיחה האישית לבין מה שקורה בפועל בציבוריות היהודית. אני כאן טוען שהציבוריות היהודית מגיבה לגירויים שהם גירויים רציונליים בראש וראשונה. ואני לא אומר שאם אוסיף למודל הפשטני הזה עוד משתנים, כגון אנטישמיות, כגון רמת ההשכלה היהודית והחינוך היהודי, כגון עוד מערכות מוסדיות יהודיות, אני לא אשפר את כושר הניבוי, אבל אני אומר, רק נסתכל על שלושה דברים אלמנטריים ביותר, השכלה, בריאות וכסף, אנחנו רואים שאם ההזדמנות ניתנת, כלומר אין מחסום פוליטי שמונע את הזרימה החופשית של בני אדם שיכולים או לא יכולים לחצות גבולות מדיניים, בתנאים אלה ישנו היגיון מסוים במערכת. בבקשה. כן. אז תכף נעשה ניסיון לפרק את זה לשתי תקופות ולשני אזורים. בוא נראה. בהחלט. בארצות הברית המודל הזה, הדבר הזה, אדוני, פורסם, מי שמעוניין נמצא גם מאמר שמשווה את התרגיל הזה בארצות הברית, וגם ברמה הגלובלית בין מדינות אקסטרא-אירופיות. המסקנה היא אותה המסקנה. כלומר, ניתן למצוא קורלציה מאוד ברורה בין הישרדות צמיחה או שקיעה של קהילות יהודיות לבין מערה של אינדיקטורים סוציו-כלכליים, עדיין לפני שהתחלנו השיחה היותר ערכית על המעמד הפוליטי, הביטחוני, הערכי, החינוכי, התרבותי של היהודים במקומות השונים. זה כמובן יוסיף לנו הרבה מאוד ממדים, כפי שאנחנו יודעים. הדבר המעניין הוא שאנחנו מפרקים את כל התקופה וכל המדינות לשתי תקופות זמן. למעשה עד קו פרשת המים של פחות או יותר 1990. ומערב מול מזרח, ואנחנו רואים מה השינוי של האוכלוסייה היהודית מול השינוי ברמת החיים. אנחנו מוצאים כאן תוצאות שהן אולי קצת פחות ודאיות, אבל זה מעורר איזשהו סימן שאלה שהוא לא זניח. קודם כל בצד ימין, המדינות במזרח אירופה, בשתי התקופות, סטטיסטית לפחות, לא תמיד זה נראה כל כך ברור מבחינת ההסתכלות הפשוטה במפה, אבל המדד הסטטיסטי מצביע שוב על קשר חיובי בין רמת חיים יותר גבוהה במדינה, ומדובר אך ורק על מדינות מזרח אירופיות שם, לבין הנכונות של יהודים להישאר או לא להישאר. ככל שיותר טוב נשארים יותר, או שאפילו קצת צומחים. בעיקר בחלק 1990, אחרי למעשה או תוך כדי ואחרי השינוי הרדיקלי השלטוני במזרח אירופה, הקשר הוא מאוד מובהק. זה אומר ששוב היציאה מברית המועצות על כל החלקים שלה היא גם כן תופעה דיפרנציאלית, והיא משקפת תהליכים שונים הקיימים בתוך המערכת, בתוך מזרח אירופה עצמה. אם כן, במזרח אירופה המודל עובד, במערב אירופה הוא לא כל כך עובד. כאן זה מעניין, במערב אירופה אני מוצא שככל שהמדינה יותר מפותחת, הנטייה להישאר או לגדול או לצמוח היא קצת יותר נמוכה. כאן ישנו קשר הפוך. או אם נקרא את זה הפוך, ככל שיש יותר נטייה להישאר, המדינה היא קצת יותר במשבר. יש תהליכים שליליים. אתם רואים שהקו פה יהודים שליליים. זה אומר שהיהודים נמצאים במדינה מבוססת, עם כל אלה מדינות עשירות ומבוססות. אבל יש בהם תהליכים שליליים, יש בהם תהליכים בעייתיים. יש איזשהו חיכוך במדינות מערב אירופה, בעוד שבמזרח אירופה התמונה ברורה והגיונית ורציונלית. במערב אירופה, שהוא המקום היותר רצוי, והוא המקום שמושך גם הגירה מן המזרח, התהליכים של צמיחה לא כל כך תואמים את גודל האוכלוסייה היהודית והנכונות להישאר. זה אומר שנשארים אבל קצת בעל כורחם, נשארים מפני שטוב באופן כללי, פה מדובר על כיוון השינוי. מדינות מפותחות כמו צרפת, כמו גרמניה, וגרמניה אולי היא המקרה המעניין ביותר, מפני שגרמניה היא מדינה מאוד מפותחת, אבל, והיא משכה מספר עצום של יהודים, אבל תוך כדי האיחוד עם מזרח גרמניה,
מערב גרמניה ספגה תהליך לא פשוט והייתה צריכה להתבשל בתהליך המיזוג במשך מספר שנים, לא לגמרי ברור אם זה כבר יצא, אבל בוודאי זה לא היה קל. אם כן, זאת דוגמה של מדינה מפותחת שמושכת הרבה יהודים אבל מתמודדת עם קשיים. עכשיו, אני יכול לטעון, אולי זה יהיה פשטני, אבל אפשר בהחלט לזרוק את המחשבה, שככל שיש יותר חיכוכים פנים מדינתיים, ככל שהמדינה יותר נמצאת מתוך קושי מבחינת התהליך הכלכלי שלו או שלה, יש גם כנראה קצת יותר תסיסה פוליטית, ויש גורמים שמתלבשים על התסיסה שהשורשים שלה יכולים להיות אובייקטיביים, נתונים כלכליים כאלה או אחרים של צמיחה יותר או פחות טובה, ומוסיפים לרובד נוסף שיכול ללכת לכיוון ערכי, לכיוון של נחפש את השם, מדוע זה לא כל כך הולך. אני לא רץ ישירות למסקנה של האנטישמיות, מפני שאני חושב שהקשר הזה הוא לא פשוט, הוא לא לגמרי פשוט, אבל אין ספק שזה יכול להיות אחד הגורמים שמוסיפים לחוסר הנחת ולחוסר היציבות. ולא לשכוח עוד דבר שקרה באופן משמעותי במדינות היותר מפותחות, וזאת האיסלאמיזציה, כתוצאה של הגירה בינלאומית של אנשים שבאים ממרחב יותר עני, ולכן הם ודאי פוטנציאל משמעותי ככוח אדם, אבל הם ברמה האישית קצת מורידים את הממוצע של רמת החיים של האוכלוסייה הוותיקה, ועוד יותר משמעותי גורמים לשורה של חיכוכים במערכת הערכית, הדתית, התרבותית והסביבתית. בבקשה. או שאולי אולי, אפשר אולי להגיע לסיום הטיעון ואחר כך נרכז את השאלות. אלא אם יש ממש שאלה של הבהרה טכנית. בבקשה. זה מה שעשיתי. מסקנה זהה, כמו בול. וזה פורסם, אני בהחלט אפנה למי שמעוניין לספרות, אני פירקתי את אירופה לפרובינציות, אותה תוצאה. פירקתי את ארצות הברית למדינות, אותה תוצאה. העולם למדינות, מדינות של ארצות הברית, לעומת מדינות של העולם, התוצאה עובדת באופן מפתיע. כלומר, והשקף הבא יעזור לנו להבין את הנקודה הזאת. השקף הזה מצביע על שלוש נקודות זמן. שלוש נקודות זמן, שוב מדובר כאן על כ-50 מדינות באירופה. 50 מדינות באירופה חולקו לחמש קבוצות של איכות, מה שנקרא חמישונים או קווינטיילס. בצד ימין החמישון, או בעברית יותר פשוטה, 10 המדינות הטובות ביותר, אחר כך 10 המדינות השניות, ועד שמגיעים פה ל-10 המדינות הגרועות ביותר, מבחינת הרמה ההתפתחותית. והקווים בשלוש נקודות זמן, 1970, 89 ו-2008, מצביעים על אחוז היהודים מתוך כלל האוכלוסייה. עכשיו, אחוז היהודים מתוך כלל האוכלוסייה, באופן היסטורי, לא תמיד ולא בהכרח שיקף את הכדאיות הכלכלית. יהודים נאלצו לעזוב לפעמים מדינות מאוד מפותחות, יכלו להגיע למדינות פחות מפותחות, וזה היה המצב. השואה שיבשה את התהליך, ברית המועצות לא אפשרה הגירה למשך תקופות ארוכות, ולכן הייתה מובלעת מאוד גדולה של יהודים במדינה שאובייקטיבית היא פחות מפותחת מאשר מדינות אחרות, אבל אי אפשר היה לצאת. עכשיו, ברגע שכן אפשר לצאת, אנחנו רואים דבר כזה, האחוז הגבוה ביותר של יהודים מתוך האוכלוסייה הכללית של מדינות אותו החמישון, כלומר סוג של מדינה, ב-1970, אחוז היהודים הכי גבוה היה דווקא במדינות הגרועות ביותר, שהן רפובליקות של ברית המועצות, כשאנחנו מפרקים את ברית המועצות לרפובליקות שלה. נפתח התהליך, והתהליך נמשך בערך לפי הלוח הזה כ-40 שנה, לאט לאט המדינות הפחות טובות מאבדות מספרים עצומים של יהודים, והמדינות היותר טובות פחות או יותר שומרות על היהודים, אומנם קצת פחות, כי גם הדמוגרפיה שלהם היא קצת בהפסד, אבל מה שב-1970 היה סדר לגמרי אנטי-אינטואיטיבי ואנטי-הגיוני מבחינת הכדאיות הכלכלית להישאר באותם המקומות, בשנת 2008 מסתדר כמעט לחלוטין,
ואנחנו נמתין עוד 20 שנה, אנחנו נראה שהקו הזה מגיע ממש לקו ישר, ככל שיותר טוב, אחוז יהודים יותר גבוה, ככל שפחות טוב, אחוז יהודים יותר נמוך. אם כן, המסקנות האלה הן מסקנות די חוזרות על עצמן, ונדמה לי די פותחות לפחות אופק לפרשנות מסוימת, להבנה מסוימת של התהליך, ואולי גם לצפי, לפחות לטווח הקצר, אם התנאים לא ישתנו באופן מכריע. עוד הערה אחת על העלייה לארץ, שבשנים האחרונות היא גם תופעה מרתקת. כאן שוב אני רציתי לראות מה קורה בעשור האחרון, שוב הקו, הדבר הגדול שנשתנה זאת ההצטמקות של העלייה מהחלק האירופי של ברית המועצות, החלק האדום הגדול, אבל תסתכלו על שבע השנים האחרונות, כמעט שום דבר לא קורה. עלייה באה לארץ בקנה מידה כזה או אחר, בדי ביציבות מכל אחד מהאזורים העיקריים בתפוצות. בשנה אחת מביאים פחות מאתיופיה, אז יש פחות עלייה. אחר כך מביאים יותר מאתיופיה, אז יש יותר עלייה. אבל אם נסתכל על הסך הכל של אירופה המערבית, של אמריקה הצפונית, של אמריקה הלטינית, חוץ מ-2002, זה פשוט קו מאוד, מאוד, מאוד יציב. זה באמת מאוד מעניין, אגב, כשאנחנו שואלים את השאלה, שהיא כמעט בלתי נמנעת, האם העלייה משקפת תנאים בחוץ לארץ או תנאים בארץ? עכשיו, בארץ, רבותיי, מ-2002 עד 2010, היה משבר כלכלי ב-2002, הייתה מלחמת לבנון ב-2006, הייתה אינטיפאדה, היה עוד עזה, היה משבר העולמי ב-2009, היו בחירות, היו כל השינויים האפשריים, שום דבר לא משתנה. העלייה פשוט ממשיכה לבוא, מפני שאין כל קשר למה שקורה בארץ, אבל יש קשר משמעותי עם מה שקורה בחוץ לארץ. ובשנים האחרונות, מה שקורה בחוץ לארץ יכול להיות תורדני ומרגיז, אבל לא מספיק קריטי כדי לעורר גלים משמעותיים של עלייה, כפי שלעומת זאת קרה בשנות ה-90. פה אנחנו למעשה תופסים את הזנב האחרון של העלייה הגדולה שבאה מברית המועצות. אחר כך זה מתנהל כתהליך עם סטיות מאוד, מאוד קלות, וזה גם לקח אולי לא קל, אבל ראוי מבחינת הבנת התהליך. וכאן עוד דיאגרמה שחוזרת על אותו המוטיב, שאולי הדגשתי אותו קצת יותר מדי, כי מיד אני אעבור בקצרה לנושא אחר, והוא הקשר בין הגירה לבין הרקע של מדינות ושל קהילות יהודיות בתוכן. שוב נחזור לקשר בין העלייה לבין רמת הפיתוח של המדינות. בניגוד לגרף הקודם, שבו כיוון הפיתוח הלך משמאל לימין, בגרף הזה כיוון הפיתוח הולך מימין לשמאל, כלומר המדינות היותר מפותחות נמצאות בחלק השמאלי. זה אותו HDI, אבל פה הוא מדורג, במקום הערך שלו זה המיקום של המדינה. כל נקודה היא מדינה. המדינות בצד הזה הן המדינות היותר מפותחות, ובציר הזה אנחנו רואים את אחוז העולים פר 1,000 יהודים במדינת המוצא. שוב, נשאלת השאלה, האם העלייה היא תוצר של השקפה ציונית, שליחי הסוכנות, האנטישמיות, או יש איזשהו קשר עם ה-HDI, כלומר, השכלה, בריאות וכסף. כשאני מסתכל על הנתון הזה, אגב, הנתון הזה הוא בסקאלה, הוא בקנה מידה בעל עוצמה רבה, מפני שכל קומה היא פי 10 לעומת קודמתה. זה מה שנקרא קנה מידה לוגריתמי. אתם רואים שיש איזה מסתדרות המדינות באופן הלכסוני. יותר טוב, עולים פחות. פחות טוב, עולים יותר. הסקנה הזאת לא מבריקה ביותר, אבל מאוד חזקה מבחינה סטטיסטית. אחר כך אפשר לפרק את העולם לאזורי תרבות וגיאופוליטיקה, וזה בהחלט נותן לנו ערך מוסף מאוד משמעותי. למשל, כל הנקודות האדומות, משולשים אדומים, כל אלה הם הרפובליקות של ברית המועצות. אתם רואים שהרפובליקות של ברית המועצות מסתדרות בחלק העליון, כלומר יש איזשהו ערך מוסף, לחץ נוסף לצאת מברית המועצות מעבר לרמת הפיתוח. רמת הפיתוח מסבירה הרבה, אבל יש עוד גורם סביבתי פחות טוב. הנקודות הירוקות הן מדינות באמריקה הלטינית. גם פה ישנו היגיון כלכלי, אבל באמריקה הלטינית
העובדה שהסביבה פחות יציבה, אבל הקהילות היהודיות ברמת הפרט בדרך כלל נמצאות במצב טוב יחסית, הדבר הזה בולם, ולכן יש קצת פחות עלייה מהצפוי. מדינות מערב אירופה הן המדינות בתחלת בצד שמאל, ופה רואים שבהחלט ישנה, אם רק ננתח את אותם הנקודות התחולות, נראה שכן, גם בתוך מערב אירופה ישנו הבדל בין להיות במדינה יותר יציבה או פחות יציבה מבחינת מדד הפיתוח של, של, ה, של האום. הנמוכים ביותר בדרך כלל הן המדינות האנגלוסקסיות, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, שבהן רמת הפיתוח גבוהה, ועוד גורמים נוספים כנראה במערכת הערכית שבולמים את הנטייה לצאת. ועוד נקודה אחת שאיתה נסיים את הניתוח הזה, אני שאלתי את עצמי, איפה מדינת ישראל בסיפור הזה? האם הירידה ממדינת ישראל מסתדרת עם ההנחה הפשטנית שהצגתי? ובכן, באופן מעניין התשובה היא כן מסתדר, מפני שאם אנחנו נסתכל על הנקודה הזאת, זאת השכיחות של ההגירה של ממדינת ישראל, בעיקר הגירה של יהודים ממדינת ישראל. ובכן, הנקודה הזאת היא לגמרי לא חריגה. הנקודה הזאת נמצאת בדיוק במקום שבו הייתי מצפה שתהיה העלייה ממדינה שהפרמטרים שלה הם כמו אלה של מדינת ישראל. נניח שיש לה מדינת ישראל בתפוצות, שנקראת משהו אחר, ושיש לה בדיוק הנתונים של מדינת ישראל, היא חייבת לתת לנו פר אלף של עולים, בדיוק כפי שמדינת ישראל נותנת פר אלף של יורדים. זה אומר, שוב, בואו נרד מן העץ הגבוה של הדיון הטעון הערכי והמוצדק על הירידה מישראל, ובואו נשתדל גם להבין את החברה הישראלית כמערכת, שככל המערכות האחרות מציגה אופציות, יש לה יתרונות מובהקים, יש לה מספר חסרונות, זה פשוט פיזיולוגי ולא פתולוגי. זה דבר שמכניס את מדינת ישראל לתוך משפחת האומות מבחינת ההתנהגות, והיהודים הישראלים בתוך משפחת האומה שנמצאת עדיין רובה מחוץ לגבולות המדינה, ושמגיבה לגירויים כאלה או אחרים, חיוביים או שלילים, בתוצאה שבמידה רבה ניתנת לניבוי. אני מנסה קצת להוריד את העוקץ. כן. יפה מאוד. אז נוצר מצב מאוד מעניין שהמשיכה למשל של ישראל היא דומה מאוד, זאת אומרת, בעיקרה משיכה ערכית ממדינות המערב, כי אתה ראית שמה שמחזיק או מה שלא מחזיק במדינות המערביות זה ה-HDI, אלא כנראה דוחף החוצה סוגיות אחרות. יש סוגיות אחרות גם שם וגם אצלנו. אני כאן יכול כמובן להיכנס לניתוח הרבה יותר מפורט. אני יכול לשאול לדעבוננו על השאלה של המצב הביטחוני, וזה משתנה לא זניח. אני יכול לשאול שאלה נוספת שהיא רלוונטית לכולם, והיא שאלת הפיזור של ההכנסות. אנחנו פה מדברים על ממוצע של ההכנסות, אבל אם אני מגלה שישנו כיתוב ברמת ההכנסות גדול יותר במדינה מסוימת לעומת מדינה אחרת, זה חייב להיות גם גורם שישפיע. אני כרגע לא נכנס לשאלה הזאת, אני רק מנסה בכלים שונים ליצור תמונת מצב שבה יש קוהרנטיות למערכת, ונדמה לי שניתן איפשהו לתמוך בדבר הזה. עכשיו עוד שתיים שלוש הערות לפני ש או ארבע חמש לפני שנסיים, כי באמת הגירוי לדון ביותר עניינים הוא גדול. הדבר האחד, בתוך מדינות יש ערים, ובתוך המערך המאוד ריכוזי של מדינות, אם כן, אנגליה, צרפת, קצת גרמניה, אם אנחנו נסתכל על המיקום של היהודים בתוך אזורי מטרופולין, הריכוז הרבה יותר גדול. אז לונדון, קודם כל פריס רבתי, עיר ופרווריה, לונדון, העיר המרכזי והאזור המטרופולין, שני אלה ביחד יש להם בערך כשליש מכל יהודי אירופה, רק בשני המקומות האלה. אם ניקח את 21
האזורים המטרופוליטניים העיקריים, למעלה מ-60% של כל יהודי אירופה נמצאים באותם 20 מקומות, ובעיקר בשני הגדולים, גם מוסקבה, עוד כמה ערים חשובות. לכן החוויה היהודית לא, בסופו של דבר לא רק מתקיימת ברמה של מדינה, אלא באופן מהותי ברמה של מטרופולין, והמטרופולין הוא זה שמציג את התנאים של רמת השכלה, של מקומות עבודה מתוחכמים. מדובר, כפי שכבר הזכרתי, בציבור שבעיקרו מגיע ללימודים אקדמיים, ולכן הוא ציבור שיש לו מקצועות. המקצועות האלה לא בכל מקום ניתן לממש אותם, יותר במקומות גדולים, צפופים, בעלי קשר בינלאומי מפותח, בעלי לא רק מקומות תעסוקה כלכליים, אלא גם איכות תרבותית גבוהה. מוסדות של תרבות, לא רק של מחקר והוראה. זה מצב סטטי? זה מצב, הוא מאוד משתנה. אם אנחנו נסתכל למשל על עיר כמו מוסקבה, עם הירידה של הרבה מאוד יהודים, גם יצאו. אבל יצאו פחות ממוסקבה מאשר מהפריפריה. אותו תרגיל של הקורלציה בין רמת הפיתוח של המקום והנטייה להגר, עשינו אותו גם לגבי אובלסטים ברוסיה. כן? התוצאה אותה תוצאה, יוצאים מבירוביז'אן, יוצאים מסיביר, פחות יוצאים ממוסקבה. גרמניה, זאת נקודה מעניינת, ועל זה באמת ראויה עוד הערה. הערה, יש פה הערה לגבי המשמעות של התערבות הרשויות בתהליך של ההגירה היהודית. גרמניה דאגה באופן מתוכנן ובראש צלול לפזר את היהודים בכל המדינות של המדינה הפדרלית, ולכן כל מדינה קיבלה מכסה. גרמניה רצתה למנוע ריכוז מובן מאליו בברלין, במינכן, אולי בפרנקפורט, ודאגה ליצור מכסה כך שכל לנדר היה צריך לקבל כמות, ולכן אין עדיין מקום, מה שנקרא בגיאוגרפיה עיר ראשה, מקום שהוא המקום המרכזי. יכול להיות שלאט לאט זה יתפתח, אבל הרבה פחות מאשר בצרפת. אגב, גם בצרפת הממשל הצרפתי עם הרפטריאציה פיזר את היהודים. רבים היו אזרחים צרפתיים, רבים היו עובדי צרפת בחול, ולכן היו להם זכויות סוציאליות וזכות לשיקון מסוים. היהודים שחזרו לצרפת היו מאוד מפוזרים, לאט לאט, אבל התהליך מביא לריכוזיות. מופיע, אבל פחות מהנתונים האלה, 5,000, משהו כזה. סגרתי שם את הטבלה ב-10,000. עכשיו, הנקודה האחרת, מה קורה בתוך התהליך כאן, באמת בקיצור נמרץ, אתם רואים כוח הדמוגרפיה המשפחתית. מספר הלידות ומספר הפטירות במספר תצפיות אירופיות, פלוס המקרה הישראלי שהוא שונה לחלוטין. אנחנו יכולים לראות מה קורה כתוצאה של הזדקנות, התבוללות, נוצר מינוס. המינוס הזה הוא מאוד קשה, כן? המינוס הזה מסביר מדוע בסופו של דבר ראינו מספרים יורדים בקנה מידה זה או אחר, חוץ מהגירה, בהרבה מאוד מדינות. זה יותר קשה. זה במידה מסוימת מזכיר ודומה. למשל, ברפובליקה הרוסית האוכלוסייה מאבדת מיליון כל שנה, מתוך 150-160 מיליון, והיהודים מאבדים אלפים כל שנה. בגרמניה גם כן, אילו לא הייתה הגירה של טורקים ושל אחרים, האוכלוסייה הייתה יורדת. האוכלוסייה היהודית בגרמניה, כמובן, היא מקרה מעניין, מפני שהיא מאוד גדלה, כתוצאה של הגירה, אבל היא הולכת וקטנה, כתוצאה של התהליך הפנימי. מגיעים לשם אנשים מאוד מבוגרים, וכמובן המקרה הישראלי כאן יוצא דופן לחלוטין, לא רק יחסית ליהודי התפוצות, אלא גם יחסית למדינות אירופה. זאת מדינה שבה קצב הגידול הוא בהחלט חריג יחסית למדינה שראינו אותה לפני דקה, היא בהחלט מדינה מפותחת. עוד נקודה היא הנקודה של ההתבוללות. הנישואים המעורבים,
כאן בלי להיכנס לפרטים, אנחנו רואים את הרמות הבדוקות וקצת המשוערות של נשואי תערובת בציר שמאל, וכל נקודה קהילה יהודית באזור תרבותי אחר. למעשה יש רמות התבוללות שונות, מהמינימום שכנראה הוא במקסיקו עד למקסימום שהוא כנראה בקובה. אבל דבר אחר הפתיע אפילו אותי, אין קשר עם גודל הקהילה היהודית. גודל הקהילה היהודית מופיע בקנה המידה למטה, ואנחנו רואים כמו ציפורים על קווי חשמל בצבעים שונים, כל מדינה וגודלה, וכל מדינה ורמות ההתבוללות שלה, כלומר ברמה של קהילה של 1,000 יהודים יש לי רמות התבוללות שונות, ברמה של 100,000 יהודים רמות התבוללות שונות, בארצות הברית, שחייבת להיות המקום החזק, רמה שהיא פשוט 50% שהיא לא פחות ולא יותר כמו רמת ההתבוללות של קהילות פצפוניות בכל מיני מקומות אחרים בעולם. זה גם לדעתי אחד המדדים אולי המדהיגים ביותר במה שאני אומר. המסה הקריטית שבעבר הייתה גורם חשוב ביותר בשמירתה של קהילה יהודית, היום כבר לא משחקת תפקיד. יש גורמים אחרים, גורמים האזוריים משפיעים, הירוק בדרך כלל יותר נמוך מהאדום, זה אומר שבאמריקה הלטינית המערכות הקהילתיות מצליחות לשמר את הקהילה היהודית יותר טוב יחסית למערכות בברית המועצות לשעבר, אירופה המערבית שם באמצע, לא באופן מזהיר, אירופה המזרחית, המדינות הקטנות עם יותר התבוללות. הגורמים אינם כבר קשורים כל כך בגודל הציבוריות היהודית, אלא בגורמים אחרים שקשורים לרמת החינוך, לרמת המנהיגות ולגורמים אחרים. השאלה היא מה יקרה לילד של אותו הזוג, אם אותו הילד יגדל כילד יהודי או כילד לא יהודי. כאן יש לנו, שוב, חזון די קשה. ביער הזה של מספרים נתמקד רק בדבר אחד. זה הרכב הגילים של הקהילות השונות. זה אחוז הילדים, מתחת לגיל 15, שבימים ימים היה 40%, ועדיין היום במדינת ישראל בסדר גודל של 25%, ואילו מגיע ל-5% או 8%, או במקרה הטוב 10% של כל האוכלוסייה היהודית, זאת אוכלוסייה זקנה מאוד, ונסתכל על אחוז הפנסיונרים לעומת זאת, 65 ומעלה, 40-30%, כלומר 5% ילדים, 37-40% בני 65 ומעלה. במדינת ישראל כמובן המודל הוא שונה לחלוטין. אני מסתכל על הגיל הממוצע, קהילה יהודית שהגיל החציון, הגיל הממוצע הוא 55-57 או אפילו 45, זאת קהילה שהולכת וקטנה בוודאות. ולכן כאן בין היתר גלומות התוצאות של אותו הפסד של נוער כתוצאה של התהליכים שציינתי. אני חושב שיש עוד דברים מעניינים, אבל אני חושב שזה קצת ארוך מדי, לכן אני בא למסקנותיי. אני אומר, בכל זאת אינני רוצה להציג חזון שלילי. אני אומר, יש לנו כאן תמונה פתוחה. זה הרבה מאוד תלוי ביכולת הקהילות לארגן תהליכים פנים-קהילתיים שימשכו ויחזקו את המערכת, בעיקר מערכת הנוער. הנוער הוא דל מאוד, אבל יש בהחלט יוזמות ודברים שצריכים לעשות. השאלה, אחת משאלות הקריטיות, היא האם היהודים הם פשוט נוכחות כתוצאה של תנאי השוק, כפי שבהרחבה ניסיתי לתאר הערב. כלומר, יש יותר פרנסה ויש יותר משרות, אז יש גם יותר יהודים שהם מתאימים לאותה משרה, או ש
הדבר המוביל הוא היצירתיות היהודית שהיא תלויה בכוחות נפשיים, בידע, במוטיבציה, בזהות, שבא לא בהכרח בקשר ישיר עם התנאים החומרים של הסביבה. בהיסטוריה בוודאי היה כך. היום הרושם שלי הוא שזאת שאלה מאוד, מאוד רצינית. השאלה היא האם אנחנו רוצים באופן רציני לחקור בלי דעה קדומה, בכלים רציניים וקוהרנטיים, בלי תקוות דעות קדומות או אמונות תפלות, אלא על בסיס הסתכלות עובדתית פרגמטית לתהליכים. אנחנו חייבים להבין שלא הכל ניתן לעשות, מפני שכפי שקצת הוכחתי, החברה היהודית תלויה באופן מאוד משמעותי בתהליכי מסגרת חזקים שהיא לא שולטת בהם. אם מישהו עדיין חושב שהיהודים שולטים על החברה, אולי אחרי הפרזנטציה שלי השתכנעו שהיהודים יותר תלויים בחברה ממה שהם יכולים להשפיע עליה. חשוב ביותר לחשוב על מערכת קהילתית יהודית שמסוגלת לדבר עם עצמה, מסוגלת לנתח את העובדות, מסוגלת לפתח תהליכים של חינוך, של מערכת מוסדית וגם של מדיניות ציבורית מן הזווית היהודית, שתתמודד עם העובדות, בלי לתייך את העובדות, להבין את העובדות, להפיק את הלקחים, עם השקעה של אמצעים. האנרגיות לא חסרות, יש הרבה מאוד אנשים איכותיים ביותר, לפעמים מאוד רחוקים מן המערך הקהילתי, אפשר בהחלט להפוך את הקהילה ליותר רלוונטית לאותם אנשים, ולכן ניתן במאמץ משותף לא לעצור את כל התהליכים הבעייתיים שהצגתי הערב, אבל בוודאי לשפר חלק מן המאזנים, וכן להסתכל על עתידה של יהדות אירופה באופטימיות מסוימת. תודה רבה. נשארו לנו מספר דקות, ובאמת המסמך כן, תודה רבה באמת על ההרצאה המאלפת. תרשה לי לחזור לראשית דבריך ולשאול אותך שאלה שהיא אנקדוטלית אבל גם מתודולוגית. מה היה אותו מקרה שבו מצאת תשובות שונות לשאלה על הזהות היהודית בין יום שני לבין חמישי, ומה זה אומר? עובדתית, כשעושים סקרים, מראיינים, הטכניקה, בעיקר בארצות הברית, היא מאוד יקרה, אבל היא טכניקה רצינית. מצלצלים למספרים טלפונים אקראיים, לא לפי רשימות, לא חברי קהילה, אלא מצלצלים למדגם מייצג של כל ארצות הברית. ומתוך זה, מתוך רשימת השאלות, אז מסננים את אותם המקרים שהם רלוונטיים, אגב, במובן הרחב ביותר, כלומר, במובן של חוק השבות ואפילו מעבר לזה, לא במובן המצומצם. כן? אני אומר בחיוך, לא עושים ככה, "Hello, is there a Jew in the home?" לא, זה לא ככה. עושים מספר שאלות על הסביבה ובסוף שואלים איפה חונכת, מי ההורים. אז קורה שמצלצלים ביום שני, והבן אדם אומר, כן, אני חושב שאני יהודי. מצלצלים ביום חמישי כדי לברר עוד פרטים על כתובת, על מקום עבודה, הוא אומר, לא, אני לא יהודי. זה פשוט עובדה. אז כמובן, אותו איש, יכול להיות שהוא גדל כילד, אבל היום הוא לא כל כך בעל זהות מוגדרת. יכול להיות שיש לו אישה יהודיה ובאותו בוקר הסתכסך עם האישה ואז הוא לא רוצה. יש אלף סיבות, כולם מוצדקות. ישנה טבעת מאוד משמעותית בצבע אפור, נגיד, בין הלבן והשחור של זהויות חדות, שבה אנשים נעים ונדים ונכנסים ויוצאים, אבל זאת המציאות החברתית. תהיה טעות להתעלם מאותה המציאות. אגב, אותו האזור אפור הוא בוודאי אזור יעד למי שרוצה לפתח מודעות, למי שרוצה לפתח תהליכים מעניינים שבהם מרכזיות לתרבות היהודית. התרבות היהודית מעניינת הרבה מאוד אנשים. כל אחד, כל מי שמתעניין יודע שביקורים במוזיאונים, מחירה של הוצאה לאור שעוסקת בנושא יהדות, אין לה כל פרופורציה עם מספר היהודים, כן? לכן הערך של התוכן היהודי הוא ערך גבוה וחיובי, ויש בו פוטנציאל. ישנה
אולי גישה שלילית של הרבה מאוד אנשים שאומרים היהדות יפה אבל הקהילה היהודית לא מוצאת חן בעיניי. זה אחד הקשיים שעליהם צריכים לגשר. שתי שאלות קצרות. האחד, האם בחירה של יהודי בגלות להיקבר בבית קברות יהודי נותן לנו מספר מסוים, משום שיהודי יכול לא לחיות כיהודי אבל למות הוא רוצה או משפחתו רוצה לקבור אותו כיהודי? נדמה לי שבארגנטינה השתמשו בנוסחה הזאת הרבה שנים כדי לדעת כמה יהודים יש בארגנטינה. והשאלה השנייה היא קרה ואכזרית. בהתחשב שתולדות עם ישראל בעתיד יכתבו פה בארץ ישראל ולא בגולה, זאת העתודה שלנו, 7 מיליון יהודים. האם אתה מאמין ששליש יצטרף אלינו ב-50 השנים הבאות, או אנחנו נאבד כמעט את כולם? אתה אומר שליש מבחוץ? כן. בהתחשב שיש כמעט מיליון ישראלים. לא, אין מיליון ישראלים. זה אחד המיתוסים שניסיתי קצת לפרק. יש מיתוסים לכל הכיוונים. כלומר, זה קצת התסביך הלאומי, לדבר רע על עצמנו. אני ניסיתי לומר שההגירה ממדינת ישראל יכולה להיות כואבת ברמת הפרט, אבל היא לא תופעה שונה מההגירה משוויצריה או מנורווגיה. אז מי בא בטענות לנורווגים או לשוויצרים מפני שהם עוזבים את המקומות הנפלאים האלה? לא, בשבילנו זה קיומי. זה בערך בסדר. אגב, שמדינת ישראל מנהלת כל השנים, ואפילו להפתעתי, מאזן הגירה חיובי, גם בשנים האלה, כלומר, יותר נכנסים ממה שיוצאים. אבל נניח שההפסד השנתי הוא בסדר גודל של 10,000, ודאי שזה כואב, כן. אבל 10,000 זה מה שגם שוודיה וגם מה ששוויצריה, וודאי איטליה מפסידה הרבה יותר, כוחות אינטלקטואליים ברובדים הגבוהים. עכשיו, לשאלה הראשונה, זו שאלה מעניינת, ואתה צודק, אכן, על בסיס אומדנים או נתונים על רישום פטירות של יהודים, השתדלו לקבוע גם מה גודל האוכלוסייה היהודית, בארגנטינה במיוחד, דברים האלה היו מאוד מסודרים. הבעיה היא שאם העמקת ההתבוללות, וכאן באמת מדובר על ההתבוללות, הרלוונטיות של אותו טקס האחרון, של לבוא בקבורת ישראל גם יורדת, חלק של הילדים או שלא יודעים או שלא אכפת להם, ולכן גם המספרים האלה הופכים להיות נתונים לוויכוח. ישנו צמצום אגב באותם המספרים שמשקף שתי תופעות. אם מתים פחות, מה זה אומר? א', שכולם בריאים וחיים יותר, או שהאוכלוסייה הולכת וקטנה ולכן יש פחות מאיפה לקחת, או שפחות אכפת להגיע לטקס מסוג מסוים והולכים לטקס מסוג אחר. וזה בדיוק מה שאני רואה בנתונים, כולל ארגנטינה, כולל אנגליה, שזה מקום אחר שבו ישנו רישום מסודר. אבל האמת היא, אני תמיד טענתי, אם זה ייתן לי נתון סטטיסטי על כמה היו יהודים, אני מעוניין לדעת על כמה יהודים עכשיו. ולכן הנתון הזה הוא מעניין, אבל הוא לא פותר לי את הבעיה. עכשיו, לגבי השאלה השנייה, פה אני מוכרח לומר שאם ההיגיון של מה שטענתי הערב הוא נכון, זה מאוד תלוי במה יהיה המצב באירופה, דיברנו על אירופה בעיקר הערב, ומה יהיה המצב בעולם. ואני חושב שהיום אף אחד שהוא רציני ואמין לא יודע. אני חושב שאנחנו רואים תהליכים של דסטביליזציה במערכות גיאופוליטיות חשובות. קשה מאוד באמת לומר איפה תהיה אמריקה בעוד 50 שנה או בעוד 40 שנה. האם סין קרוב לוודאי תהיה המעצמה הכלכלית מספר אחד. מה זה יאמר? האם אנחנו נראה תנועת הגירה של יהודים לסין? אני אומר על בסיס הבנתי של הדמוגרפיה היהודית, כן, בהחלט. כן, אני חושב שכבר יש כבר ודאי מאות ואולי כמה אלפים של יהודים שנמשכים על ידי הפיתוח האדיר של המערכת ושל התשתיות בסין. אז זה ההיגיון הבסיסי. האם מספיק כדי שיש שם מיליון יהודים? זה אינני יודע, כי ישנם גם גורמים תרבותיים. האם אמריקה תשקע והיא תהפוך למדינה זניחה? אני לא מאמין, אבל אני מציע להיות קצת זהירים. עכשיו, איפה תהיה מדינת ישראל באותה שנה? זאת גם שאלה. האם תהיה מדינה שממשיכה להתפתח, מדינה
שהיא עדיין באמצע סכסוך. אלה שאלות שחורגות מאוד. אני אגב מאוד עסקתי גם בשאלה הדמוגרפית האזורית שלנו, אבל זה נושא של שתי הרצאות אחרות. אבל אין ספק שבתרחיש של שלום, של התייצבות ושל פיתוח כלכלי אזורי, אנחנו רואים פוטנציאל מסוים. בתהליך הפוך, אנחנו רואים פוטנציאל אחר. זה לא 100 ו-0, כן? כי יש בכל זאת גורמים רבים אפקטיביים, משפחתיים, כלכליים, שיוצרים שמרנות מסוימת בתמורות. התמורות, כדי שתהיינה קיצוניות, חייבות להגיע ממש למצב של התפרקות טוטלית של המערכת. טוב, זה קרה בברית המועצות, כן? ברית המועצות ממש התפרקה. מיליון וחצי יהודים עזבו. תוחלת החיים ברפובליקה הרוסית ירדה מ-70 שנה ל-50 שנה, לרמה של ימי ביניים, תוך שנה או שנתיים, ממש התפרקות של אחר כך לאט לאט זה משתפר. אני לא יכול, או ליפן, מה יקרה מחרתיים ביפן, אני לא יכול להיכנס לתהליכים של משבר קיצוני, אבל צריכים לשמור על איזושהי הסתכלות. בתנאים כאלה, פוטנציאל של צמיחה של מדינת ישראל קיים, כי הביסוס הכלכלי משתפר, ועוד יותר חשוב, המערכת הערכית בחברה הישראלית מאוד יציבה. שיעור הילודה במדינת ישראל, לא של חרדים, אלא של מעמד בינוני, משכיל, מסורתי, שמרני, מודרני, גבוה מאוד יחסית לעולם. הילד השלישי והרביעי שנולד בישראל הוא ילד שבמידה רבה נולד במשפחה מסורתית, חילונית, בינונית, מבוססת, שיכולה לאפשר לעצמה את אותו הילד הנוסף. הפריון שמו בעיר תל אביב גדל וחזר וחצה אחרי שנים את הקו של 2.1, שהוא קו הקיום, היה מתחת ל-2 בתל אביב, הבירה של כל הרע שבעולם. תל אביב היא היום עיר שיחסית לאירופה יש לה פריון כפול לעומת רומא. אז זה אומר משהו. תל אביב היא בהחלט לא עיר חרדית, זאת עיר מתוחכמת מאוד, מפותחת, וזה בהחלט היסוד. זה אומר שישנם יסודות ישראלים שבכל זאת מאוד יציבים, מושפעים על ידי משפחתיות גרעינית רגילה, שמרנית, מבלי להיסחף לקיצוניות מכאן ומכאן. כל אלה הם גורמים חיוביים שמאפשרים לאוכלוסייה היהודית בישראל לצמוח, ולכן לתפוס מרכזיות עוד יותר גדולה יחסית לסך הכל היהודים בתפוצות. אולי אפילו רוב היהודים יהיו בארץ תוך 20 שנה. זה בתנאים, אנחנו קובעים, בתנאים של יציבות זה בהחלט תרחיש אפשרי. פרופסור דלה פרגולה, אתה יודע הרי היטב כמו כולנו שעד לפני 15 שנה, לא חשוב אם זאת הייתה ממשלה יותר ימנית או חצי שמאלית בישראל, כולם הכירו אך ורק בארצות הברית ובישראל. וההתפתחות האירופית, אם זה תרבותית, אם זה פוליטית, אם זה אחרת, אם הקשר אפילו עם השוק האירופי, אם ההתפתחות האירופית כגורם שלי נשלל בישראל. זאת הייתה מגמה כללית, אתה, מי כמוך יודע את זה. יכול להיות שההתפתחות הזאת, התרבותית, הכלכלית וכל זה של אירופה כגורם נוסף, קשור גם בעמדה של מדינת ישראל, שגם תכיר בזה. מדינת ישראל, הסוכנות היהודית וכל אלה שלחמו בעניין הזה. אני זוכר את זה היטב, הייתי קצת מורה בצד, כעורך של כתב עת, ואני זוכר באיזה מידה זה היה. זאת שאלה שהיא בעצם מתנגשת בשאלה של האדון הזה, אני יודע, כן, שדיבר קודם במגרגה הפוכה. אבל אם אנחנו חושבים על הצורך באירופה, בקיבוץ יהודי באירופה, שישפיע גם על המדיניות האירופית, ויפיג את העוינות הלא קטנה שם, ויהיה לעזר לנו, אז כמובן יהיה צורך גם במדינה. שאלה קטנה, רק אני לא ראיתי היטב מה מספר יהודי
אנגליה כיום? 202... קרוב ל-300 אלף, קצת פחות, 292 אלף. ומה מה זה 350 אלף? זה היה פעם. זה היה, כן. זה היה. זה היה לפני. טוב, שוב, השאלה היא כאן, בשאלות כאלה, האם ניתן לגייס אנשים כדי שיעצבו, יעזרו לייצב את יהדות אירופה, או האם כל אחד בעצם נוהג כפי שנראה לו, לפי ראות עיניו, ולכן אירופה הוא לא מקום כל כך אטרקטיבי. צר לי לומר, אבל גם בגלל התהליכים של הגירה נכנסת, איסלאמיזציה וכל מה שגורר את הדבר הזה, אנחנו שומעים ורואים קולות מאוד בעייתיים. כמובן, הייתי רוצה בעולם אידיאלי, ושוב, אני עושה את ההבחנה הבסיסית, ושוב, אני חוזר להרצאות אחרות שתשמעו בסמינר הזה. אם אני רוצה להציג תמונה ערכית, מהו האידיאל שלי ומה הייתי רוצה שיהיה, אז אין ספק שאירופה הוא מקום נפלא. אם אני מסתכל על עובדות קצת יבשות, אבל איסוף של פסיפס, של פרטים קטנים, ואוספים אותם ומגיעים למסקנה מסוימת, הבעיות הן מאוד משמעותיות. אנחנו רואים שהשאלה האמיתית של גיבוש אירופה אזרחית, נאורה, מאוחדת, משתפת פעולה, ומתחזקת בזירה הבינלאומית, זה לא כל כך מתקיים. מה שמתקיים הוא פרטנות של תנועות על בסיס דתי זה או אחר, שלא כל כך מכירים או לא רוצים להכיר בהיסטוריה הקודמת של אירופה. השלטונות באירופה, בגלל המסורת האינטלקטואלית והפוליטית שלהם, אין להם הכלים של פיתוח של חברה רב-תרבותית, כפי שלטוב או לרעה או לרע כן נעשה בארצות הברית ובקנדה, שבהם יש מאין חצאי אוטונומיות לקיבוצים השונים. התפיסה האירופית הייתה הרבה יותר אתנוצנטרית לאומית, ולכן הפלורליזם לא הולך. אנחנו שמענו, שוב, זה באמת לא אני. אם אנגלה מרקל וקמרון אמרו, מתה הרב-תרבותיות, זה מסר קשה ביותר, שנוגד את כל התקוות של כל אנשי מדעי החברה הנאורים ביותר, אבל צריכים קצת להסתכל בעובדות. לכן אני מעדיף לומר, יש פה סימן שאלה, ולא יהיה אחראי לומר כך זה יהיה, ואני גם חושב שמעניין לראות שציבורים יהודים, אם האופציה ניתנת, מנווטים את עצמם לכיוון של מקומות שהם רואים אותם כבטוחים יותר, מעניינים יותר, מושכים יותר, ובלי ספק מדינת ישראל היא אחד המקומות האלה, כלומר זה לא המקום הבלעדי. אז יש לי לא, יש לי חדשות. הפוטנציאל הטוב ביותר הוא באפגניסטן. יש 14 מיליון פטנים שכנראה ממוצא יהודי. הטליבן יש לו גם שורש יהודי טוב. טוענים. כן. איבו באפריקה. אבל יש עכשיו שאלה יותר. אדם בשם יורם אטינגר, שאני לא מכירה, אבל הוא שולח הרבה מיילים, טוען שהילודה בארץ באמת, כמו שאתה הצגת אותה, גדלה, ותוחלת החיים עולה, ויש עלייה. זאת אומרת, משלושת הגורמים האלה, משלושת הצדדים האלה, האוכלוסייה גדלה. ועל כן, זה שמפחידים אותנו, שהאוכלוסייה בין הירדן לים הולכת והופכת לרעתנו, כלומר, תהיה יותר ערבית, בעיקר מוסלמית, גם נוצרים, אבל פחות, זו הפחדה ולא ממש מציאות, כי דווקא יש ילודה בארץ,
הזדקנות של האוכלוסייה מכובדת, כלומר לא מתים צעירים, יש עלייה, ולעומת זאת יש דווקא ירידה בילודה של הציבור הפלסטיני, וגם הגירה של מי שנמאס לו מהמצב, כלומר הגירה של פלסטינאים החוצה. עכשיו, לפי שהחיוך שלך אתה לא מסכים. אני מכיר היטב את הטיעונים, אני והוא התעמתנו לפחות 30 פעם בפורומים ציבוריים לאחרונה בוועדת עלייה, קליטה והתפוצות של הכנסת. האיש סימן נקודה פוליטית על הקיר ועיגולים דמוגרפיים סביבה. אני מכבד כמובן חופש הדת, אבל אין מספיק מקצועיות. זה טיעון פוליטי, הטיעון הפוליטי הוא בחלק השני, ולכן מדינת ישראל לא חייבת לקבל שום החלטה לגבי מיקומה הגיאוגרפי בשטח, כולל הגדה המערבית. זאת הנקודה. עכשיו, בהנדסה הפוכה, מהנקודה הזאת נותנים איזשהו הסבר כאילו דמוגרפית. המציאות היא שאכן הפריון היהודי יציב, אכן הפריון של הערבים ירד, אבל עדיין הוא הרבה יותר גבוה מזה של היהודים, ואי לכך, שיעור הגידול של ערביי ישראל ושיעור הגידול של תושבי הגדה המערבית הוא בערך פי שניים לעומת שיעור הגידול של האוכלוסייה היהודית. ואם מרכיב אחד גדל פי שניים מהראשון, על פי שהוא מיעוט, חלקו גדל. זה באמת לא דורש גאוניות מתמטית. המשקל של האוכלוסייה היהודית, העלייה ישנה, דיברתי על מאזן הגירה נטו חיובי של כמה אלפים, אבל יחד עם זאת משקל היהודים בארצנו הולך בקטן בעקביות מאז מלחמת ששת הימים, למרות קליטת מיליון או שני מיליון עולים חדשים, למרות זאת אחוז היהודים היום יותר נמוך ממה שהיה לפני הגל, בתוך הקו הירוק או מחוץ לקו הירוק, איפה שתרצי. אני פרסמתי לאחרונה ניסיון של מאזן דמוגרפי שמבחין בין יהודים, חברי משפחה לא יהודים שעלו לארץ במסגרת חוק השבות, יש גם עובדים זרים דרך אגב, ויש כמובן פלסטינאים בגדה, ויש מזרח ירושלים, ויש דרוזים בגולן. כלומר, ניקח בחשבון את 11.5 מיליון הנפשות, 11.5 מיליון הנפשות בין הים לירדן. זה מספר עצום. מעטים בארץ מודעים לזה שיש 11.6 מיליון תושבים בין הים לנהר, כולל עזה. כן, בתקופת המנדט, המומחים לאקולוגיה טענו שמקסימום the carrying capacity זה 2.5 מיליון, היום יש 11.5 מיליון, עדיין שואלים מהו the carrying capability של הארץ הזאת. מתוך זה, אם אנחנו הולכים לפי ההגדרה של הרבנות בירושלים, מתוך ה-11.5 מיליון, כלומר לא כוללים את 300,000 העולים שאינם רשומים כיהודי, אחוז היהודים מתוך ה-11.5 הוא 49.8%, כלומר לא 50%, לא מתי נאבד את הרוב, אלא מתי איבדנו את הרוב, זאת השאלה. עכשיו, אני מוכן להתפשר ולהגיד, בוא נוסיף עוד 2% פה ו3%. נניח שאנחנו לא 49.8 אלא 51.2 או 52.6. השאלה הזאת לדעתי לגמרי לא משמעותית, מפני שעל פי תפיסתו של רואה חשבון אטינגר, הוא חושב שצריכים להחזיק את כל השטח ואת כל האוכלוסייה. אני לעומתו חושב שזה לא עובד כל כך טוב. אם מאמינים, כפי שאני מאמין, בסך הכל אני שייך לאסכולה מאוד ישנה של עולים שבאו מחול וחשבו על מדינה יהודית, מדינה שיש לה אפילו 55% רוב עם 45% מיעוט, לא כל כך בעד, זאת לא מדינה לאומית, אלא במקרה הטוב היא מדינה דו-לאומית, ובמקרה היותר סביר זה קפריסין. קפריסין, לא, נסתכל על קפריסין. קפריסין בשנות ה-60 היו 82% יוונים ו-18% טורקים, עד שהחליטו להתפרק, ויש קו הוריזונטלי נאה. כן, והיוונים ברחו, והטורקים ברחו, ועכשיו ישנו קו אופקי נקי, הטורקים צפון, היוונים דרומה, ויש טענה שקפריסין היא מדינה, אבל למעשה היא שתי מדינות. לכן, אני חושב שצריכים ברצינות לנתח את התהליכים,
לא במגמתיות פוליטית, אלא מתוך שאלה מהי הזהות של המדינה ומה רוצים לעשות איתה. אבל זו באמת שאלה שטופלה בספרות ענפה בנפרד. תודה רבה.